בסדר, אני שם אבל את ה... לא משנה. לא משנה. ערן, אני אהבתי אותו. חבר'ה, הדיון הוא דיון רציני. אנחנו צריכים לחשוב בצורה מאוד ברורה. עכשיו שדסטיני יצא למעלה, איך אנחנו קוראים לעצמנו? כי חזרנו להתאזן, נראה לי, אנחנו עכשיו מאוזנים. לא פול איבל, לא פול גוד, פול ניטרל. אברוס, אני תמיד הייתי מאוזן, אני לא יודע מה איתך. לא, אנחנו מאוזנים מבחינת... אברוס מדבר על תיאוריה קוסמית, הוא כבר דיבר על זה מקודם. זו תיאוריה קוסמית. אני אומר שאולי אם אתה רואה את עצמך בצד האיביל של המפה, אולי כדאי שתשאול זה בתור הזדמנות לשנות את דרכך הנלוזות. אני חושב שאני אכזרי יותר ממה שלופול של גוד פרסן היה. אברוס, הכל זה עניין של בחירות בסופו של דבר. שום דבר לא מוכתב לך מלמעלה שככה אתה צריך להתנהג. אני מסכים. וגם אתה, אתה יכול לראות את האור ולשנות את דרכך. אני לא כזה אוהב את האור. אני בא מעולם של... האור הוא מטאפורי, כמובן. האור הוא מטאפורי. כן. בכל מקרה, אם אתה רוצה... מבחינתי, השם עצמו לא משנה כמו מה החשיבות שאנחנו עושים. כל עוד זה שם שהוא מכובד. כן, אבל אנחנו מתאים את עצמנו. אולי בתור אוף קרקטר השילוש הקדוש. אוף קרקטר השילוש הקדוש. אולי בתור שלישיית הרפתקנים, או אני יודע, או שלוש, משהו עם שלוש, בוא נחשוב. מה לכתוב עם שלוש? שיר, אולי לך יש רעיון טוב. את היית גלדיאטורית, נכון? את מכירה שמות מפוצצים? כן, בוא נקרא לצלנו משרתי המלכה, רק שאתה למלכה אחרת. אנחנו לא אומרים איזה מלכה? אולי השם משרתי המלכה זה לא רעיון טוב במיוחד. את יודעת, צריך אז שם שיגרום לאנשים... לכבד אותנו, לקרוא לעצמנו משרתים, גם אם זו מלכה, זה עדיין משהו שהוא... אתה רוצה להפוך את זה לשליחים? לא, אני לא רוצה להפוך את זה לבעל מקצוע של מישהו אחר, אלא אולי שם של קבוצה שעומדת בפני עצמה. שלושת המוסקטרים, קראתי ספר כזה. אני לא מוסקטר, אתה מוסקטר? לא. אתה רוצה לקרוא לנו אולי הצוללים לחשיכה? כי זה מה שאנחנו עושים, כי חשוך יותר למטה? אולי שלושת הנועזים. אם כי זה נשמע אולי קצת יותר כמו ספר לילדים. טריפל טרד. איום המשולש. אולי... דיינמיק טריו. קודם הייתם כמו דרופל פרד, ירדתם ב... אתה יודע, אפשר לקרוא על... השלישייה הדינמית. אפשר לקרוא לזה פול קלד, כי אנחנו לבושים בשירון על מתי התכבד, ובאברוס אי אפשר לפגוע. אולי... אמיגוס! אמיגוס זה בדרקונית. חברים. פול אדמנטיין ג'קט? פול אדמנטיין ג'קט, כן, מדהים. אולי... אני מנסה לחשוב אולי על סגנון של שלושת האבירים, אבל... נו, מוסקטירס! מוסקטיר זה משהו מאוד ספציפי. אביר זה משהו יותר כללי. The third night. האבירים החופשיים, אמרת עכשיו? לא. אנחנו האבירים החופשיים. כן, אני אוהב את זה. האבירים החופשיים. האבירים החופשיים. The free league. אם כבר תקרא לנו להבים מתחת לאדמה. להבים בחשיכה. לא, אבל לא, אני חושב... I think that one's trademarked. רק שנייה, אני חושב שיש לי איזושהי קריאה אלוהית, שנייה אחת. אוקיי, רגע לראשון את מור הדין. מור הדין שולח אוכל. לא, השם לא מתאים לי, רגנר. נו, הוא קלריק, הוא מטיל create food and water. אנחנו בטוח לא. זה אהבתי. אה...
כאילו, שלושה אנשים זה כאילו הקלאסי טרופ, אז אני מנסה לחשוב... כאילו, הטרופ של השלישייה, נכון? אני לא מתבלבל. הגיבור, ה... מה, איך קוראים לזה? כמו ספיר, לנס, והבחורה. שאנחנו עומדים בשלושת הקריטריונים האלה, פאק, רגע. What? Who is the lens? לא, אנחנו לא lens והירו, זה לא באמת עובד. נדלג על זה. The magical few. כי אנחנו כולנו מטילי חשים. כן. רגע, בת כמה שיר? אני בודק מה כתבתי. 24. זה מה שהיה כתוב. אם היא הייתה מעל 100, היינו 300. 300. אז חשבנו פה על שם? כן. האבירים החופשיים. It's a good name. Sure. איבא, אתה רוצה, איבא, אפשר גם להוסיף אבירי הקסם, כי כולנו מטילי לחשים. אבירי הקסם החופשיים? אבירי האור הקסום? קסם אבל זה יותר ארקני, אני יותר דיוויין. אבירי הנחשים. זה... יש לנו פה את כל הסוגים. אבירים המקסימים. אבירים המקסימים, סבבה. לא. מבחינתי אפשר לקרוא לנו... ניכנת על האבירים המקסימים. מבחינתי האבירים החופשיים או אבירי החופש. אברוס, ככה מטילים קונפיוז'ן, אתה יודע. כן. אוקיי, בואו נגיד האבירים החופשיים. האבירים החופשיים it is. מזל טוב. נרשם. הורי, הזה. הזה. רגע, בתאריך, מה התאריך היום? היום את שמיני לדרקון. סתם לא. לא, יש לנו באמת תאריכים. תאריך, כן. היום ה-25 לפליימרול, לשלטון האש. 25 לשלטון האש, או לאש השולט, או לאש השולטת. איך הייתם תרגמים פליים רול? שלטון האש או אש שולטת? לא, פליים רול, שלטון הלהבה. שלטון הלהבה, כן, ה-25 לשלטון הלהבה. רגע. טוב, רגע. יו, איפה... פה, הנה. פליים רול. טוב, חבר'ה, אנחנו יודעים שיש פה מלאך. רגע, מה עשיתם? מה החלטתם לא לעשות? ומה קורה? אוקיי. מה, באיזה מובן מה לא החלטנו לעשות? לא עשינו הרבה דברים. דילגתם על חצי מהדברים בקומה שמעליכם בערך. קומה 20? כן. כן, יש גלמים שרודפים אחרינו, ערן. לא, סליחה. דילגתם על חצי מהדברים בקומה 19, וחלק מהדברים בקומה 20. רצחנו מלא אנשים בקומה 19. לא. לא? לא. רצחנו מדוזות. זהו. שתי מדוזות. וג'לים. וג'לים. נייטמר קריצ'ר. וג'לים. הרבה ג'לים. תראה, אנחנו צריכים לחזור לקומה 18. כאילו, התוכנית שלי זה לחזור היום לקומה 18. אם אפשר. עכשיו או היום? רק התחלנו את היום, לא? רק התחלנו את היום ברבע לשמונה, כן. אוקיי, אז בגדול אולי עדיף לחזור לשם כבר עכשיו, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה אחר כך. אנחנו לקראת סוף היום שם. אוקיי, אז אולי נלון היום כאן, ומחר בבוקר נעלה לשם דבר ראשון, כי אנחנו לא יודעים... אני מעדיף אז כבר לחזור, אם אנחנו עכשיו זה. אז היית אומר את זה לפני שירדנו למטה, אבל... לא כאילו הבאתי לכם ברירה. פריחה, אז...
כן, אבל כשתכננו את התוכנית לפני הבריחה... דיברתי על זה! אז למה החלטנו לרדת למטה? כי ברחנו? כי ברחנו! לא, זה לא הגיוני! טוב, בסדר. אז נחזור כבר עכשיו מבחינתי. אוקיי, אז נחזור לקומה 18. אוקיי, ערן, we unlocked fast travel. אחרי שהתאמצתי להכין את הקומה הזאת כמו שצריך. אנחנו מיד נחזור לכאן, אנחנו לא נתקל שם הרבה. אנחנו מיד נחזור לפה, ערן, אז אל תדאג. כן, אנחנו רק רוצים שיעבור שננסה עוד פעם לפתוח את הכספת הזאת. כן, אנחנו רוצים לנסות לפתוח את הכספת. הבנתי. גם צריך להתעדכן עם מה אבורוס אמר, הוא חושב. להוציא הוד הייסט ולעלות על המטטה ולרוץ כאן. או לא, האמת אנחנו יודעים את המבנה של הקומה, שאני חושב שיכולה להסתגר לקצה השני שלה. אם אתם חוזרים חזרה, מחכים שהמפה תתאין לנו. כן, ואני גם צריך לעשות... אנחנו עוד מעט נחזור. נחזור לקומה הזו, אבל אל תדאג. אהו, הוא מחק אתכם. כן? אוקיי. למה האמת עכשיו, כי אני חושב על זה, אני צריך להזיז... דור, אנחנו מפחדים, ולכן שאיר את הספר שאתה אימנשן דור לפה ולהמשיך לעלות. דיימנשן דור... לשם, לאיפה שיש את החץ, ונמשיך לעלות. יפ. אחד לבור, אחד לרגנר לבור, זה קצת יותר מדי רחוק, אבל בסדר, אתם יכולים לתחמן את זה. אני לא רואה את החץ, אני לא יכול לראות בזום אאוט כזה את המרחקים. כן, אבל אין לך פוג אוף וור שזה? יש, אבל אני צריך לעשות זום אאוט מספיק עם העכבר. אוקיי, כשאתם יוצאים בקומה... מה? אוקיי, טוב, תמשיך. כשאתם יוצאים בקומה 19, אתם יודעים להיצמד לקירות ולחזור לאן שרציתם. כן, זה דורש אולי עוד קצת השקעה כדי, כשאתם עוברים בחלק התחתון של ה... מתחת לספינה, אבל באמת נראה שככל ש... אתם מנסים להימנע מלהתקרב לספינה, אז הם רק מסובבים עליכם את הבליסטות ולא באמת עושים זה משהו. אוקיי. אנחנו רוצים לנסות פעמיים לשחרר את הקטנצ'יק? כן. מהר? כן. אוקיי, אז ערן, אני רגע אנסה לשחרר את ה... מה אחי השם שלו? את המלפיץ מהג'יז. פיין, קח דיוויין אינטרוונשן. מה? Oh no! Divine Intervention? לא, לא Divine Intervention, התכוונתי גיידנס. קח Divine Intervention. אני כזה, קח Divine Intervention. אוקיי, מגניב. טוב, זה היה בטעות ולא התכוונתי לזה בכלל, אבל אוקיי. אתה ממש רוצה לשחרר אותו. לא, ממש לא. אגב, זה היה בטעות, אם אני יכול להחזיר את זה, אני אחזיר. פשוט היה נוחה רגע שכזה ככה אם זה היה מצליח זה היה מדהים לא, גם זה היה מצליח הבנתי את זה אוקיי, אז אנחנו עושים רגע עצירה אני פשוט אעביר איזה שעה אוקיי רגע תזכרו לי להשתמש בדיוויין אינטרוונשן לפני שהולכים לישון בשביל לעזור לשיר לפני שזה יצליח כן זה יהיה מצחיק אם זה יצליח בזה שהוא פשוט יזמן אותנו עם תקבורת להילחם ביצור מה? מי? אמרתי, זה יהיה מצחיק אם ההצלחה של רגנר בדיוויין אינטרוונשן לטפל בזה של שוב יזמן אותנו עם כמה מלאכים ללחם בו אולי אחד מהסוג של אבא של שיר של סבא של שיר אותנו בכמה פלנטרים בדיוק תן לי את הספלקאסטינג אביליטי שלך אינטליג'נס, תוסיף את ה-D4 כן, תוסיף את זה, just in case כן 27 מה זה 1D4? טוב
בטעות סלאש, נו. אני ארבע סלאש. אז כשאתה עושה את זה, המפית מסתכל עליך. זה עבד? תנסה. מה לנסות? אמרנו איפה כל ההוצאה. איפה יש משהו סודי בקומה? שנייה. נקפל את זה, שים את זה בצד. פתאום הוא הופך להיות איזה שד ענקי, ואומר וואוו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 ו
אז הוא מסתכל עליכם, משהו סודי, משהו סודי, יש, ואתה רואה את החוק, אולי תלת לך, הוא נזהר עם מה שאומר, יש מצפון לכאן, בור חול, שבו היה, מרין, אבל בוא לא נחשב על זה כרגע, והוא השאיר שם בבור שלושה חפצים קסומים. אז כזה, הוא כזה מסתכל מסביב לראות אם משהו יקפוץ עליו. רייט! כן, אבל את זה אנחנו כבר יודעים, תספר לנו איפה יש אוצר שאנחנו לא יודעים עליו. אני לא יודע מה אתם יודעים. פשוט תניח שאנחנו לא יודעים שום דבר ותספר לנו את כל מה שאתה יודע. אז זה מה שאמרתי. וזה כל מה שאתה יודע? רגע, הוצאנו את שלושת החפצים? כן, נכון? הצלחנו להוציא את שלושת החפצים. כן, יש את המגפיים, את הכדור ואת המצפן. האם אתה מודע למשהו נוסף? מה אתם עוד רוצים לדעת? האם יש עוד דברים סודיים כאן בקומה שאתה יודע עליהם? בקומה עצמה אני חושב שלא, אני חושב שהכל יחסית ברור ברגע שמסתכלים על זה, אבל אני רגע זה נמצא אני לא יודע על עוד דברים סודיים בקומה, אבל יכול להיות שקפטן גת'רוד אולי יחביא משהו. זה הקפטן שיצא. אחרי שאתם יודעים הכל. אני מניח שזה, אמרתי לך להניח שאנחנו לא יודעים כלום. אוקיי, הנחתי זה, אבל אני עדיין מניח שאתם יודעים הכל. זה לא הגיוני מה שאתה אומר עכשיו. זה כן, אם אתה חושב על זה. חשבתי על זה וזה לא הגיוני. אני לא מסכים. אוקיי, אתה מדבר על הקפטן של הספינה. כן. אני מניח, יפה. כמה זמן הוא פה? לפניי. לפניך? כן. וממשיכים לשמור על העמדה מאז? כן. הם מתחלפים? מי? השומרים על הספינה. לא, הם שם, כמה שאני ראיתי הם לא מתחלפים. לפחות הם נראים אותו דבר. הם כולם נראים לך אותו הדבר? הם כולם נראים אותו הדבר, כן. גזען. אוקיי, אז אין לך שום ידע אחר, שום סכנות, שום דבר נוסף פה על המקום? סכנות, יש בור מלא עוזים. נכון, אני יודעת. יש את האל של העוזים בתוך המקדש שלו. הוא בתוך המקדש שלו. או לפחות, אתה יודע, אלים הם כאלו, אז לפחות איזשהו אספקט שלו. אוקיי. דברים סודיים. בקומה הזו יהיה מצאנו את השער. לואודינג. במקום הזה, בקומה, היה את השער עם השדים? איזה קומה? של המפית? כן, פה זה היה... יש שער נוסף חוץ מהשער שיש שם? סליחה, כשהוא אמר למעלה על הבור חול, הוא אמר שהיה שם דאו, ואז הוא אומר, עוד דברים סודיים. כן. יש בצד המערבי, יש עוד בריכה, שם היה מריד, ושם יש גם שלושה חפצים קסומים. צד המערבי. הנה, אתה רואה, אתה כן מודע לזה שיש עוד חפצים קסומים כאן. עכשיו יש אתם יודעים הכל. אמרתי לך להניח שאנחנו לא. הנחתי, אבל אתם יודעים הכל, לא? לא, אנחנו יודעים רק על הבריכה שהייתה שם, ועל האוזים, ועל השער עם השדים. אפשר לרדת איתו למטה. אוקיי. וזהו, זה כל מה שאנחנו לא יודעים. אוקיי, אז יש פה עוד זה.
אוקיי, יש עוד משהו נוסף שלדעתך כדאי שנדע למרות שאנחנו כבר יודעים? לא יודע? סכנות דיברנו. היה בוס לקומה הזאת? אם היה כזה אני לא חושב שראיתם אותו. כנראה הקפטן עם מישהו. Who is the biggest, toughest guy in this floor? כן. כמו בכלא, תמיד תלך לבחור הכי גדול and stab him. תרביץ לו, כן. לפני כמה שבועות כנראה שהייתי אומר או המריד או הדאו, אבל כרגע כנראה שהקפטן? למה לפני כמה שבועות? מה קרה? היה עבר פה איזה גמד ו... סכסך ביניהם עד שהם השמידו אחד את השני. מה הוא עושה? סכסך ביניהם? סכסך ביניהם. אומייגאד, אני לא מאמין ש... איך קוראים לגמד? אתה יודע איך קוראים לגמד הזה? לא טרחתי לשאול, הוא היה עם חרב ענקית ונפנף אותה בכל כיוון. יש מצב שקראו לו... מה זה היה השם שלו? טרח? אאוץ', זבנג. זה היה משהו עם צליל של... טווד. טווד. אם אתם אומרים. אוקיי, מעניין. הייתי בטוח שהוא פותר הכל באלימות, לא יודעת שהוא גם יודע לסכסך בין אנשים. קשה לפתור באלימות גם דאו וגם מארי באותו היום. אני אקח את המילה שלך בעניין הזה. אגב, מה זה הדאוד ומה זה המרד בדיוק? מה זאת אומרת? רגע, ערן, אני שואל אותך, אני יודע מה זה היצורים האלה, דאוד וזה, או שזה... כי אני בעצמי לא בטוח. גלגל ארקנה. אוקיי. אתה רוצה לשאול? שור, אם אני לא יודע אני אשאל בכל. Let's roll some arcana, would you be? 15, אופה, זה לא רע למינוס אחד. זה בעיקרון מה שרציתי שתי גלגל, אבל הם סוג של High Order Elementals, דאו של אדמה ומריד של מים. הם לא הטופ שבטופ, אבל הם די High Status. הם כמו סוג של פיט לורד בהיררכיה של הגיהנום, רק בהיררכיה של האלמנטלים. הבנתי. אני מניח שהקרבות ביניהם נהיים מאוד בוציים. לי לא אכפת. זה הכל? אני יכול ללכת? נראה לי שכן. אוקיי. אז הוא... רגע, איך נוכל לקרוא לך אם נצטרך? או שאתה חוזר? לא תוכלו, והוא כזה צולל לתוך האיכסה, לתוך הבוץ והעוז, ומתחיל ככה לשחות עם הזרם, ואתם רואים אותו סוג של עושה חתירה, ואז הופך לבקסטרוק, ומבחינתו הכל סבבה. טוב, אוקיי, אז הוא שוחרר. כן. יש כאן עוד כמה חצים. One job completed, רגע, אני אתן לעצמי בי. Achievement unlocked. Side quest completed. טוב, אז אנחנו רוצים עכשיו למצוא כאן את חפצי הקסם או ללכת לכספת שלך אברוס? אני רוצה עדיף שכבר פעם אחרונה שהלכנו... א' אנחנו כאן, אבל ככה נצטרך לרדת והכספת אנחנו גם כחסית פצועים. מה מצבך מבחינת משאבים, אנרגיות? מבחינה של משאבים? משאבים אתה שואל? משאבים. ובכן, הרשה לי לענות לך ידידי. המשאבים שלי הם די מלאים. אני בסך הכל לא עשיתי הרבה היום. אם כי אני כן זימנתי איזשהו ישות שמימית. זהו, אז הרמה הכי טובה שלך... אבל עדיין... אבל עדיין כוחי במותני ואני יכול לסייע בכל קרב אפשרי. אוקיי. אני מתלבט, כי זה יכול... איך אנחנו רוצים להשיג את הדברים האלה? זו השאלה. למה הכוונה? לשקוע באדמה זה בעייתי.
אוקיי? רוע באדמה זה בעייתי, זה... אנדרסטייטמנט? אנדרסטייטמנט. כן, אתה מבין? אני מניח שזה די מובן מאליו. היה לנו די קשה להשיג את החפצים הראשונים. אז בוא נחשוב אם יש שיטה יותר יעילה. תזכיר לי רגע, החפצים הראשונים לא פשוט מצאנו אותם, היה... לא, הם היו עמוק בפנים, היינו צריכים... שיר חפרה את דרכה עד שמצאה את זה. ואני הייתי צריך לבזבז כסף ממש שבע ששאב את כל החצי מהחול. אנחנו אבל לא יודעים אם זה המצב גם בפעם הזאת. אנחנו לא יודעים, אבל... אתה רוצה ללכת להסתכל? אפשר תמיד להסתכל, אתה לא חושב? שנייה. או... תגיד לך מה, מחר אני יכול להכין את קנג'ור מיינר אלמנטל ופשוט להגיד להם לצלול. אוקיי, ואם זה לא יעבוד אני תמיד אוכל לזמן מחדש את סוריאל, אני בטוח שהוא ישמח להמשיך לעזור לנו. כן, אבל סוריאל לא יכול לעבור דרך סוליד סן. לא, אבל הוא, יש לו טרו סייט, הוא יכול לראות מעבר למה שיצורים רגילים יכולים. אוקיי, גם אם אתה יכול לראות אינביזיביליטי ואית'יריאל וכל הדברים האלה, כשיש לך חול בפרצוף זה קצת קשה. חול בתוך העיניים. מה עם החול? רגע, אירן, מה אם החול הזה לא קיים? אם החול הזה לא קיים באית'יריאל פליין, אז הוא יכול. כן, אבל אז הוא לא רואה את המטיריאל פליין. האמת שטרוסייט נותנת לו לראות גם יצורים במישור ה... חול נחשב פיזיקל בריאר. שאלה עד כמה, צריך כמות מסוימת. אני חושב... תניח שהרבה שם. אתה רוצה איך להסתכל? או שכאילו פעם אחת תקפו אותנו שהגענו לשם, אז כאילו אני פחות כרגע, בעד. המשאבים שלי, כמו שאמרתי, הם בסדר גמור, אבל אם אתה מרגיש קצת, אתה יודע... אני חושבת שהמצב המשאבים שלי די טוב, אבל... אז ממה אתה חושש, ידידי, מטיל הקסמים? חושש זה מילה גדולה. ממה אתה מפחד? ירי. מה מדאיג אותך? מה מטיל מורה ליבך? מה גורם לך לשקשק בתחתונים? מה גורם לך לברוח הביתה ולהגיד בא לי לחזור למישור האפל שלי? מגלומי גלומי פסטרד. ובכן, מה בפיך? מה תסך? אני חושב. מה תסך אדון תשך? מה תסך אדון תשך? כן, זה הסוג של ה... זה האוקיי בומר בעברית. טוב, תראה, פעם אחרונה היינו צריכים להתמודד עם יצורים שמאבנים אותך. מה האסטרטגיה שלנו נגדם, ומה האסטרטגיה שלנו להוציא את ה... להוציא את החפצים הקסומים מהאדמה. זה הקטע. אני לא בטוח שניתקל באותם הדברים, אבל אם אתה חושש... תניח שכן, ותניח ש... אוקיי, אז אם אתה חושש מיצורים מאבנים, אז... אני יכול להטיל על עצמי, freedom of movement, ואז לא יכולים לאבן אותי, כי אני יכול לזוז לאנטיבל. אז אותך לא יאבנו. נכון. זהו? אפשר גם להטיל את זה על הטבעת, ומישהו יעשה לה attunement ויטיל דרכה, ואז גם אותו לא יאבנו. הרי לך, שני אנשים לא מאובנים. סלף? מה? סלף? אפשר להטיל על הטבעת רק סלף? מי אמר את זה? לא, אבל זה לא טאץ'? מה? Freedom of movement? Freedom of movement זה טאץ', כן. נו, אז אתה יכול להטיל את זה על מישהו אחר. או, כן, אבל אני רוצה... האמת, אני יכול להטיל את זה על כולנו בעצם. זה רק יעלה לי שני קסמים רמה 4 ועוד אחד רמה 5, אבל כן, אני יכול. אוקיי. ושלוש תורות, כמובן. כן. שיתבזבזו על זה. בהנחה שזה האויב, אני לא יודע. בהנחה שזה האויב. אז הנה לך אסטרטגיה נגד יצורים מאבנים. מה עוד מאבן את ליבך? יש לך... אני לא זוכר. יש לך קסם שהוא אבג'ריישן? אין לי קסם, יש לי תפילה. לא, יש לך קסם.
קסם שהוא אבג'וריישן. לא לבל כנראה. יש איזה סוג של אבג'וריישן, מה בדיוק אתה מחפש? שילד אוף פייט. אתה שואף. שילד אוף פייט. תן לי רגע לעיין בראשי. פייט, אני לא חושב שהכנתי את זה, לא, לא, אין לי, זה מוכן היום, אין לי שילד הפייט מוכן היום. אבל כן יש לי דברים אחרים. אל תשאל אותי מה, אבל יש לי דברים אחרים. אוקיי, סבבה. אבל אם לא נשאר לך נדע. יש לי רעיון, בסדר. יש, אוקיי, מעולה, יש לך רעיון, אז... טוב, אז בוא נלך נסתכל... לרן אנחנו משגעים את רן. קצת, כן. אנחנו לא רוצים ללכת לכספת ומחר לבוא ולסיים את הדבר הזה? אני גם אכין את האלמנט הזה ופשוט נתקדם עם זה. אני מבחינתי זה נוהח לכאן והח לדבר השני. כמו בקיצור זה נוהח. הח. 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 כאילו, רגדר נהיה תימני או הבנתי, כאילו, תימנים הם גמדים בעצם. אוקיי, פשוט תחליט, אברוס, מה... האם אתה רוצה ללכת לחשוב לכספת או לחפצים או... מה? Make up your mind! Your mind. אוקיי, אני אחליט בשבילנו, הולכים לכספת, יאללה, בואו. אנחנו בכספת. נהדר. טוב, יאללה, בוא נתחיל לפתור את הכספת. Do your thing, אברוס, אני אומר, ואני... I slap your guidance. Thank you. אבל לפני שאני פותח את הכספת, אני רוצה לפתוח דלת למקום כדי שכולנו נוכל לנוח. לא עשית את זה כבר היום? לא. לא, עשינו מנוחה ארוכה אחרי שפתחנו את זה בתוך הבור. כן. אוקיי. אז... זה ככה רגלר הלכה לזמן את הקורטל, וזה למה תקפו אותנו נייטמרס בלילה. לא היו נייטמרס. כשיהיה נייטמר אתה תראה שזה נייטמר, הוא יפיק קצת אור כי הוא בוער. לא נייטמר, לא נייטמר היוניקורן שהתעללו בו. דרימיטר. הגרסתה אחרת. נייטמר איטר, יאללה. טוב. אז אני פותח את המחברת שלי שרשמתי את הקודים או הדרך לפתור את החידות הראשונות ואני ניגש לכספת. אוקיי. ואני מנסה להתחיל לפתור. תן לי... investigation check. זה ביתרון או לא? כי זה ראייה. זה לא יתרון. זה just how your mind works. אוקיי? עוד אחת. ארבע? אוקיי. אתה, יש לך guidance שאתה רוצה להשתמש בו על זה? לא, עדיף אחר כך. אוקיי, עוד אחד. עוד אחד. כן, סליחה, זה זה וזה, אוקיי. עוד אחד. ועוד אחד אחרון. אתה חוטף אחד psychic damage כשהפאזל האחרון לא בדיוק מסתדר לך כמו שצריך. אתה ממשיך? כן. אוקיי. אחרי ארבע גלגולים ממש המזל, אבל האחרון לא כל כך. זה מה שאתה צריך, ומה שאתם רואים את אברוס כזה משחק עם הידיים שלו מול הקיר והוא בעצמו רואה כאילו כל החלקים מסתובבים ונכנסים חזרה למקום ואז הדלת מסתובבת ואתה רואה את ה... את הבלאח ואת השדון. כן, רגע. שנייה.
לא רשמתי כלום על המלאך? אה, כן, רשמתי. Good for me. אוקיי, אני ניגש למלאך, כפי שעשיתי פעם קודמת, ומתפלל למלכת האורבים וברכתה. מה זאת אומרת אני ניגש למלאך? ניגש למלאך ומתחיל להתפלל, כאילו ניגש לכיוון הזה של המלאך, אני רואה קרניים יש מלאך וקרניים וכזה של מלאך, אז ניגש לזה של מלאך ומתחיל להתפלל. אתה מניח את היד ומתחיל להתפלל, הקיר מתחיל להתחמם. נשאר? מתפלל. הקיר מתחיל ממש להתחמם, ואתה מגיע לשנייה לפני שאתה חושב שאתה הולך לקבל קביעה, ואז הוא נחלש. כמו בסלוט משין, התמונות, הקרנות נמנעות, ואז נפתח לך החור הקטן והשחור. אוקיי. סליחה, השניים. מסתכל. אחד בגובה החזה שלך ואחד בגובה הראש. סליחה, אני מסתכל. אתה רואה גודרי אחת מאוד מרוכזת על ארנב לבן שנמצא על איזשהו קרית קטנה על מעמד. כן, מה אתה עושה? אני מזמן את כלו לידו. אתה רואה כזה סוג של גליץ' אפקט כשאתה מנסה לזמן כלו לידו והוא נעלם. הבנתי. אוקיי, אז אני אטיל, כאילו הקסם היחיד שיש לי שהוא עוד הגנתי זה... אתה רואה שלט שנראה כאילו צויר על ידי בן חמש, עולה ככה מלמעלה, מלמטה לתוך האור עם חץ כלפי מעלה, הכל באדום שנראה כמו דם, כתוב שם kill the rabbit. כן, מתחפש משהו של abjuration ואין לי. מייג' ארמור זה רק במגע. אני אנסה להטיל מייג' ארמור בלי לגעת. אלון, אני יכול לשאול אותך משהו? כן. אתה זוכר שאני יכול דרך פמיליאר להטיל טאפ ספלס? דרך... אני ניסיתי הרגע להטיל... הפמיליאר שלו נעלם. ניסיתי להביא את הפמיליאר להטיל את הצ'אט. זה לא עבד. ניסיתי. טוב, נסה להגיע ולגעת. לא, אני אטיל טייני הט. זה אמור להגיע גם לארנב, לא? טייני הט? בגדול נחש הגדול. זה one minute casting. שור. אתה מתחיל להטיל את זה. אתה מרגיש שוב כאילו מישהו דוחף לך איזה אייס פיק נחמד לראש, אתה חוטף 3 psychic damage ומגיע משהו שנראה כמו, למה אני חושב שאתה מזהה את זה טוב מאוד, איזושהי יד מעץ מחזיקה משהו שנראה כמו wand of fireballs מכוון לכיוון הארנב, והשלט שמלמד עושה כזה השלט כאילו זה רועד? כן. נפלא לך. כמה זמן יש לי? זה דקה להטיל את הלחש. כמה זמן עבר? זה אחרי איזה 15 שניות. תגלגל קונסטרשן צ'ק. אני? לא, ארוס. אגב, אני זורק לך כל מיני לחשים הגנתיים לצאת עם משהו, יכול להיות שאולי... זה perception. אמרת מה? Concentration. Concentration. אוקיי. אבל לא, אני זורק לך כל מיני לחשים שאולי יהיו רלוונטיים. אחרי
אחרי עוד כמה שניות אתה רואה סדן גדול, תלוי על מה שנראה כמו חוץ שערה, מונמח מעל הארנב. אתה חוטב עוד 6 psychic damage, רגע, תן לי עוד constitution save. אוקיי. constitution? כן. נופ. אז אתה מאבד את הטלה של לחש. אוקיי, אני רואה וונד שמנסה לכוון על הארנב. זה נראה כמו איזשהו, אתה רואה רק את הקצה של היד בגלל האור שם. נראה כמו איזושהי בובה מעץ מחזיקה משהו שנראה כמו וונד או פיירבולס. וכזה הקצה שלו כזה מתערבל, כאילו הוא מתחיל לשחרר את הלחש. אוקיי, אני אנסה להטיל על זה דיספל? אתה מתכוון קאונטר ספל? או קאונטר ספל או דיספל, זה מתאים. אם הוא לא הטיל את הלחש... אז אתה יכול להטיל דיספל ואתה יכול לעשות קאונטר ספל כדי להגן. הוא יכול לעשות קאונטר את דיספל, ואם הלחש כבר נשלח אז לעשות קאונטר. אני אנסה לעשות דיספל, כי גם דיספל זה אבג'וריישן, ואם הוא נשלח אז קאונטר ספל. כדי להפסיק את הלחש הזה. אני אגיד לך שאברוס יודע שאולי ככה נראה האפקט כשאתה משתמש במטה הזה, אבל אין שום דבר שיוצא החוצה, וגם זה לא באמת לחש קיים שאפשר לדספל. רמה עקרונית, זה שהוא רואה את הדבר הזה זה לא קסם בפני עצמו? לא. זה משהו אמיתי. אתה חוטף עוד שני psychic damage, ואתה רואה מצד שמאל למעלה יש כזה חץ כזה מעוקל שמכווין לכיוון הארנב, ויש כזה עליו מצויר skull and crossbone כזה, ועוד אחד כזה מגיע מצד ימין למטה, רק עם ממש רצף של אורות כזה מכוון לכיוון הארנב. הבנתי. אתה לא נוגע באברוס. לא, אני סתם זורק לו קסמים שלא רעיונות אולי. כן, אני פשוט, אין לי אף אחד מהם. אני מסתכל, אני פשוט אין לי אותם. מה שתרצה אפשר להטיל לתוך טבעת, ואז אתה יכול להטיל את זה ברמה עקרונית. כן. אם משהו נראה לך הגיוני. זה כן, אבל ייקח זמן. כן. אני רוצה לנסות לבדוק, אני אנסה אולי אחר כך עוד פעם לפני המנוחה. מה עוד אני יכול לעשות? זה סלף, נכון? סלף. טוב, אני אנסה לעשות שילד וול אוף פורס מסביב לארנב. סורד אוף פרוטקטיב. אתה יכול לכוון אותו שיסגור רק אותו? זה... עקרונית אני יכול לעשות שזה כדור, אז... כן, בגדול כן. אוקיי, אז אתה מטיל את הלחש, אנחנו רואים בועה כמעט שקופה לחלוטין מקיפה את הארנב, ו... אתה חוטף עוד שני psychic damage. זה נכון, אז הוול אוף פורס מתפוגג, ו... רגע, יש לך רק פלוס אחד לקונסייבס? יש לי פלוס יותר אם אני עושה, אם אני דנס. כן. אז הוול אוף פורס מתפוגג, ו... אתה רואה את היד עם המטה נשלפת החוצה, ואז אתה מרגיש שהיד שלך בפנים, מה שהוא דמוי מטה נדחף לך ליד. אני יכול להסתכל? לא, אתה לא רואה את זה. אתה מרגיש את זה בפנים. אני מתלבט אם לנסות להטיל. שור, אני אנסה להטיל על הארנב אם אני ארגיש שזה משהו הגנתי. לא, זה... רגע, שוב? ברור זה פיירבול? זה בבירור פיירבול? מה אתה חושב? אני מרגיש שזה פיירבול. אתה לא יכול לדעת איזה מטה זה רק מלהחזיק אותו ביד.
אבל הוא יכול לנחש, הוא גם יכול לראות אם זה דומה ל-Wand of Pyrotechnics שיש לשיר שהיא שמשה בו כבר כמה פעמים. אני יטיל Detect Magic על עצמי. אתה יודע מה? ואני אסתכל על המטה. זה אחלה דרך להביא זה לסיום, שאתה מטיל דיטקט מג'יק ואתה תכלס מסתנבר. זה כמו להסתכל על אחד מהחברים שלך רק צמוד ככה, לא יודע, על המגן של רגנר. ואתה מרגיש כאילו איזשהו כוח דוחף אותך החוצה, לא נורא באלימות, זה כאילו מישהו עושה כזה ככה על החזה, אתה נדחף החוצה מהקיר החור כפי שאתה רואה אותם נסגרים, וזה נראה לכם כמעט כאילו גם, הקיר כאילו יוצא קצת החוצה, עושה איזשהו ערבול סביב עצמו ונכנס פנימה מבחוץ, נראה כאילו שום דבר לא השתנה, אבל אתה רואה כאילו המחסום השלישי נפתח. ומה שנראה כמו הקיר הרביעי מאחורי זה, אתה רואה את כל צבעי הקסם פשוט סבוכים אחד על השני לפני הקיר. רגע. אוקיי. אז המחסום הרביעי נפתח, ואז אני רואה את כל... המחסום השלישי נפתח, וכאילו הרביעי זה פשוט כל צבעי הקסם? אתה רואה שתי וערב של מה שאתה מזהה כהצבעים שאתה בדרך כלל משייך להילות קסומות שאתה עושה דיטקט מג'יק, רק הם כמו... תכלס כמו משחק דוקים, פשוט אחד על השני. מה החיליון? גלגל ספלקאסטינג. ספלקאסטינג? כן. כאילו אינטליג'נס פשוט? אינטליג'נס ופרופישנסי. אז אני יכול לגלגל היסטורי כי זה אותו דבר? אתה לא יכול פשוט להטיל איזה משהו? אתה לא יכול... לא יודע. אין איזה דרך נוחה פשוט לגלגל ספלקאסטינג? אתה יכול לגלגל אינטליג'נס סייב, זה אותו דבר. מוזר שהוא לא פשוט נותן לגלגל את זה. אתה מסתכל על זה, זה נראה לך כמה צעדים לך וממש לידך באותו הזמן, אתה מנסה להושיט יד ואתה מסתכל רגע ומחפש את מה שנראה לך הכי עליון, ואז תופס מה שנראה כמו שביל של קונג'וריישן ושולף אותו, ואתה רואה כזה חלק מהם משתחררים והשביל קסם מתנדף. אוקיי, אם תתקל יותר קרוב תתקל ספלקאסטינג איזה שוב. גם, אתה מוצא עוד איזה שכמה שאתה צריך כזה למשוך ועוד כמה מתנתקים. אוקיי. יאללה מורדין. ומלכת אורבים, ואני אנסה שוב. אוקיי. אנסה לאט לאט פרוס את ה-weird magical effect. גם זה מצליח, אתה רואה שאתה יותר מחצי הדרך. שוב אתה רגע כזה כמו בסרטים כזה blue or green blue or green ועוד כזה זה מושך את זה וגם אחרי שאתה צריך לעשות את זה רק עוד פעם אחת. אוקיי יאללה בוא סוצר נושם נשימה עמוקה for revenge. גלגל 1 קוף 7. יש לך מזל קצת. רגע.
כן. אתה מרגיש כאב בצד הראש שלך, ואתה חוטף 3 psychic damage. אחרי שמשכת בחוט הלא נכון. וכן, איבדת ספר שלו דרגה אחת. סבבה. אחלה. אז אני אבוא ואני אעשה עוד פעם. Whatever needed. אוקיי. זה כבר נראה יותר בקלות, אתה לא מבין למה לא ראית את זה קודם, אתה פשוט רושע שניים בנפרד, הקווים האחרונים מתנתקים, הקיר גם עושה ונצמד יותר אחורה, ואז אתה רואה את ה... אתה רואה על, על הקיר שמאחורי זה, הוא גם חצוי לשניים, ועל כל צד שלו יש, יש רונות זזות במעגלים קונצנטריים. במעגל, ויש, בכל צד 9 מהם. במעגל הראשון יש מסתובבת רונה אחת, במעגל השני 2, 3, 4, 5, 6, 7, עד שבמעגל השני יש הכי הרבה, יש 9 כאלו, הכי גדולות, מסתובבות הכי לאט. מה אני מבין מזה? כאילו, כוויזארד יחסית גבוה. אני אתן לך את הבחירה שלך של אינבסטיגיישן או ארקנה. מה... ארקנה... תלבט, כי ארקנה ילך כנראה יותר לכיוון הקסום. והיסטורי יותר מייצג... סליחה. ארקנה זה יותר... מה אני יודע זה מהכיוון של קסם? היסטורי זה יותר מהכיוון של מה אני יודע זה מבחינת הידע הכללי שאולי יש לי. ואינבסטיגיישן זה... What do I make sense of this whole thing? אינבסטיגיישן זה ה... קצת קשה לי לפרש את התוצאה הזאת. הכל בסדר, אין לחץ. אתה יודע מה? Fuck that. בגלל ש... כל מה ש... ממה שאתה יודע על, ה... על הכספת ומה המטרה פה, זה משהו שקשור לקסם. זה... זה המעגלים האלו הם איזשהו ייצוג של מעגלי הקסם השונים. לרמות הכוח. אוקיי. טוב, בוא נעשה ניסוי, כפי שאומרים הקוסמים הקטנים. טוב, אני אטיל עושה משהו נחמד, פדר פול על זה, כאילו על הרמה הראשונה. פדרפול. נראה מה יהיה התוצאה של זה. אתה מטיל פדרפול ולשנייה לא נראה שקורה משהו, ואז אנחנו עושים קאט לנקודת המבט של רגנר ושיר שמסתכלים על אברוס, והוא כזה כמו, למשל, כמו בדוקטור סטריינג, שדוחפים אותו ככה מחוץ לגוף שלו, אז רואים את אברוס כזה, משהו בלתי נראה, פשוט פומפ, דוחף אותו, ומספיק בשביל להעיף אותו מהרגליים שלו, אבל הוא נופל בסלו מושן
עד שהוא פוגע ברצפה. ערן, אנחנו יכולים לראות אותו? כי מה שהבנתי שברגע שהוא מתחיל להתעסק עם זה, זה כל החדר נסגר עליו ורק הוא שם. לא, אתם יכולים לראות אותו, אתם רואים מה הוא עושה, אבל מה שאתם רואים זה שהוא עושה כל מיני דברים מוזרים לקיר לבנים חלק. הבנתי, אבל אנחנו רואים מה קורה שם, אנחנו יכולים לצאת לו עצות וכאלה. כן, ובאיזשהו שלב, וזה מתחיל החלק הכי מוזר, אתם ראיתם אותו כזה, הוא הסביר לכם שהוא פותר איזה פאזלים, זה איזשהו מנגנון הגנה, אבל תכף ראיתם אותו פשוט נטף את הידיים שלו, או משחק עם דברים באוויר, ופעם אחת ראיתם אותו דוחף את היד דרך הקיר. ואז מוציא אותם. הבנתי, אוקיי, מעניין. מה שהוא עשה עכשיו זה השפיע על המעגלים האלה שהיו בפנים? לא. אוקיי. קם ומסתכל חזרה. שום דבר לא ישתנה. אולי אתה צריך להטיל איזה תוך כדי שאתה נוגע בזה, נגיד להגעת במעגל הראשון ולהטיל קסם רמה ראשונה? הנקודה היא של זה להגן מקסם, כלומר אל תפרוט. אז אני כאילו אנסה לגעת במעגלים. אני מנסה לחשוב, אולי אתה אמור לגעת במעגל הראשון ולהטיל קסם רמה ראשונה ואז הוא ייעלם, ואז אותו דבר עם קסם השני. עכשיו תלתב, חשבתי שזה זה. אני אנסה רגע לגעת במעגל השני ולהטיל, וכאילו לשפוך קסם ממעגל שני. מה אתה מטיל? כי אין לי עוד רמה ראשונה. מירור אימג' אתה מטיל מירור אימג' כל מה שאתה רואה לפניך לשנייה goes blurry, כאילו העולם משתכפל פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ואז הכל חוזר לרגיל. מבחוץ אתם רואים כזה, אתה ורוס לשנייה מתנדד על הרגליים, יש לו קצת ורטיגו, ואז הוא מתיישר. וחוץ מזה כלום, כל המעגלים והכל נשאר אותו דבר? אתה לא רואה את המעגלים, אתה רואה את אברוס עומד מול קיר לבנים. הבנתי, אוקיי, זהו, אז זה מה ש... אוקיי, זה מה שהתכוונתי, הבנתי. אוקיי, לא, טיל קסמים זה לא הפתרון פה. רק שאנחנו הולכנו להתקרב לאברוס, כי אנחנו נתקלים בקיר בלתי נראה. כן, כן. כן. 10 פיט מהקיר, יש פשוט קיר בלתי נראה. אוקיי. אני אנסה... אני רואה 9 מעגלים, נכון? כן, אתה רואה, אתה רואה את המעגלים כאלה מסתובבים, כל אחד במהירות אחרת, כמה שיותר רחוק זה מסתובב יותר לאט, עד שבאיזושהי נקודה אתה מסתכל ואתה רואה כל הרונות בכל המעגל, זאת אומרת, רונה אחת בכל מעגל מסתדרת ככה באיזשהו שלב בדיוק אחת מול השנייה, בדיוק מול הרונה של המעגל הראשון, ואז אתה רואים כזה טיטיטיטיטיטיט, ואז המעגל התשיעי פועם. אוקיי. אני אנסה... המטרה זה להגן על קסם מרמה 10 ומעלה. אז אני אנסה לראות אם אולי, כאילו, לנסות לראות אם אולי נקות אבק או זה, כאילו אולי יש מעגל שאני מפס פה. גלגל אינבסטיגיישן. למה זה עושה קולות? אתה נסה לעשות סדר בדבר הזה, ושבגלגול היה די נמוך. אז אתה מנסה לחשוב על הדרך שאתה עברת, אבל כדי להגיע לפה, אבל משהו לא מסתדר לך עדיין. אני רק אגיד שאצל אברוס, אם אתם הולכים לקומה השנייה, שלוש דלתות שמאלה, דלת ימין, ישר, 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 דרך הקיר, יש חדר משחקים. אבל אולי אתה צריך תמיכה מורלית.
לא, לא, אני לא אומר לכם ללכת, אני אומר לכם שתדעו. אוקיי. סבבה. The journey to magic. אני אגע רגע במעגל השביעי, כאילו כי זה המעגל שאני מכיר ויודע, ואני אנסה לראות אם הוא מכוון בצורה מסוימת, אם יש איזשהו, אם יש משהו מיוחד בו, כי הוא הרמה שאני מכיר כאילו ברמה הכי גבוהה, ואת הרמה, כאילו הסיכה על 7 ו-8, כאילו מה על התיאום, על ההבדלים, על משהו עם הארקנה של זה. מבחינת התנהגות שלהם הם לא נראים שונים, פשוט יש סמלים שאתה מזהה כסוג של magical notation. נתי הייתי עושה פרפורמנס ולא אקרובטיקס, אבל... בגלל זה אני חושב שזה בעייתי כשאתה מכוון לפי מה אתה מנסה להשיג ולא מה אתה מנסה לעשות. עשר זה עדיין נחשכם. טוב. The journey to... אנחנו מאמינים בך, ורוס. זה המנעול החמישי. כן. כמה מנעולים יש לזה? עוד לא ראיתם, אתם לא יודעים. נהדר. רגע, אני ארשום לה. יש לך קסם רמת 9 במקרה? נכון? מה? יש שתי מעגלים של... יש שתי מעגלים, יש 9 מעגלים משתי צדדים, נכון? ומה? כשאתה בא לגעת במעגלים, אז זה מרגיש כאילו כל המנגנון נע קצת לקראתך, וכל הרונות נחשכות עד כמעט בלתי נראה, חוץ מהמעגל התשיעי. כל הרונות נחשכות חוץ מהמעגל התשיעי. כן. טוב, אני... אני פותח את הספר, ואני מתחיל להסתכל, כי יש לי קסמים עקרונית רמה 9 לדעתי. שאתה יכול להטיל? שאתה יכול להטיל? אבל אני מסתכל. כאילו, כי זה פתקים של אדם אחר, אבל אז לא העתקתי אותם, פשוט יש לי פתקים של קסמים רמה 9. זהו, אני זוכר שיש לך את וויש, אבל אני לא זוכר איזה אחרים. אני אסתכל ואגיד לך. רגע, סורי, זה פשוט לא היה פתוח, אבל... עד כמה שאני יודע, לאלון יש טבלה עם כל הלחשים, כדי שהוא ידע שאין לו דופליקייטס. כן. לא, יש לי מלא דופליקייט, פשוט... לא, כדי שידע מה דופליקייט. אני יכול להגיד לאן בקלות מאיפה הדופליקייט. אורוס, נראה כמו איזה קוסם מרושע שמלא בספרי קסמים של קוסמים אחרים. אה, אוקיי. צייד הקוסמים הדגול. הזאתי שלה, ארקטוליה, יש לה גם את True Polymorph, Gate, Astral Projection. יש לה הרבה קסמים רמה 9. תגיד, אין לך אידנטיפיי? חושב שהאידנטיפיי הוא מה שיעבוד פה? שווה לנסות, לדעתי. שוב, בוא נעשה אידנטיפיי.
אולי זה יעזור לי להבין את ה... אוקיי, אתה מדיל אידנטיפיי, המעגל הראשון בצד אחד רועם קצת ונחלש. אוקיי. אני אטיל... טייני הט. גם כשאתה עושה את זה, המעגל השלישי בצד שמאל פועם קצת ונחלש. פולימור? אז גם פה, המעגל הרביעי פועם קצת ונחלש. דבר אחר לא קורה. טוב, לא נראה לי שרו לו לחשים בסוף היום הזה. לא. המעגל עד שהיא עדיין ככה, בשני הצדדים של הדלת, ככה מסתובב, בוהק. כן, קאסט, פאקינג, ספל, לבל 9. רגע, אתה יכול בינתיים להטיל אולי איזה לחש על השער ולראות אולי אני יכול לך טלפורט לבפנים ולעזור על להטיל לחשים? לחש על השער? כן, לבדוק עם הלחש זיהוי שלך את הקיר שחוסם, להפעה לקפוץ דרכו עם לחש שיגור לו. שור, אני אגע בקיר שחוסם ואני אטיל אידנטיפיי בתור ריצ'ואל. 10 דקות. אתה לא מקבל כלום כי אתה מרגיש זץ ביד שלך שעושה לך 1 psychic damage. הדבר הזה קצת לא אוהב שנוגעים בו. קצני. מה עוד? טוב, אין לי קסמים רמה 9, וקסם רמה 9 עולה מלא. אבל הוא סתה קסם רמה 9. יש את הנר אוף אינבוקיישן, קנדל אוף אינבוקיישן, אם אתה רוצה. וואט. יש את הגייט, סתם, אני לא יודע. אין, הגייט, הקנדל אוף אינבוקיישן. כן, להטיל איתו גייט. יש לו גם את המגילה של הגייט עדיין, לא? לא, אין לי מגילה של גייט. לא, זה קנדל אוף אינבוקיישן, זה אף פעם מגילה. וואו, להטיל את המגילה הזאת? להטיל את זה? במיוחד שאנחנו לא יודעים שזה מה שיפתור את זה. כן, ומה נעשה פעם הבאה? תעשה גייט לצל. לא נראה לי, זה הפתרון. זה מרגיש לי... האם אברוס גם מבין, או גם חושב שהפתרון הוא לשפוך לזה קסם? גלגל אינבסטיגיישן. אברוס, אולי נחזור מחר לכאן, נשען כאן את הלילה ונחזור מחר, ואז אני אטיל את הקונג'ר סלסטיאל עוד פעם. מבחינת המיומנויות של אברוס, ממה שהבנת עד עכשיו, הדבר הראשון שעשית זה תכלס מבחן של האינטליגנציה שלך, תכלס פאזל. המבחן השני היה לוודא שאתה בצד הטוב. המבחן השלישי היה באמת לוודא את זה, לוודא שאתה לא תפגע ביצורים חיים ככה סתם. המבחן הרביעי היה לראות שאתה מבין קסם, מבין את השימוש והתמרון שלו, וזה באמת לבדוק שיש לך את האחריות לרמה הזאת, ושזה השער הזה דורש שני לחשים בדרגה 9. שני לחשים בדרגה 9, לא לחש אחד אלא שניים. נייס. וואו, אוקיי. הבנתי.
לא למות. כן. שני נחשים רמה 9. אוה. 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 סבבה. כמה עולה מגילה של רמה 9? שיר, אילם, אתה יכול לבדוק לי מהר כמה עולה מגילה של רמה 9? לא שומעים אותך, אתה על מיוט. כן, רק רקע. סקול. לבל 9. 140 אלף, אין לנו. מגילה אחת. ואיך שזה נראה, אנחנו לא נגיע... היה לי מגילה אחת, סליחה, ובזבזתי אותה בקרב מול שיר, עם שיר, בשביל להציל את שיר. אם כך, בזבזת אותה למטרה נעלה, ורוס. כמה כסף יש לכם? נכון לעכשיו, נגיד לך בדיוק. 21,500. קרוב למה שצריך. ועוד 2,000 אצלנו בתיק. הלו רגע, יש בתיק, בוא ננסה משהו. הלו, בבור יש הרבה יותר. כמה יש בבור? מה שכוונתי, סך הכל. כן או לא, שכח, לא הסתכלתי שבבור זה פלטינום, פלטינום פיסס. כמה יש לנו בבור? בוא נראה, 30,000 בבור בערך. אחרי שאמרת את הפלטינום? כן, שאמרתי את הפלטינום לגולד, אני אומר לך את זה בגולד. אוקיי. בוא 21,000 באחוזה. עד 51,000. יש לנו 50,000 גולד? יש לנו 51,000 גולד, כן, אבל אפילו זה לא מספיק, אתה צריך 90,000. יש טיפה יותר, הגלתי למטה בערך, אבל כן. אז 53, 60,000 גולד, אוקיי? בוא... And just saying, למג'יק אייטמס יש ערך גם כשמוכרים אותם. מי ימכור את חפצי הקסם שלו? אירן. Who do such a thing? אנחנו לא מאמינים בטונמנט סיסטם. ממש לא. חוץ מזה ש... אנחנו כמו דרקונים. We hoard everything. יש לנו פה הורד של... חוץ מזה שעדיין חסר לנו מלא. כאילו אין לנו מספיק חפצים קסומים גם אם נמכור אותם בשביל להשיג את זה. כן, גם אם נמכור הכל אנחנו לא נגיע ל-280,000 fucking gold. היה לנו בעבר. לא, 140 אלף אתה צריך בסוף. זה שניים. לא, אבל אחד יש לך. לא. הנר הזה? הנר of evocation? אוקיי. אתה משתמש בנר בשביל זה? נכון. אז 140 אלף. אם אנחנו יכולים להגיע ל-140 אלף. אם נמכור באמת כל החפצים קסומים? אני אנסה לראות. אולי זה יעבוד. אנחנו כבר הבנו שלא נגיע פה ללחשים רמה 9 בקמפיין הזה, זה בסדר. כן, אנחנו לא נגיע ללחשים רמה 9 בקמפיין. כן, אירן שיקר לנו בהתחלה, לפני כמה שנים, שהוא אמר שנגיע לרמה 20. הוא שיקר, אמרנו, אתם תגיעו איזה קמפיין שתגיעו לרמה 20. זה טוב. אני אנסה לעשות, יאללה, אני אלך על הצד המטומטם שלי וזה. מה אתה הולך לעשות? אני פותח את הספר של ארתוריה. או, דאם. אני קוראה. את הקסם של אסטרל פרוג'קשן. לא. ואני רוצה לשים את זה על זה כדי כאילו I'm sacrificing one 9 level spell. קוראית ליטרלי. שום דבר לא קורה. זה לא פגע בלך, רק קצת פגענת את הספר. כן, טוב. בסדר, אקטוריה לא תיכעס. יותר ממה שהיא כועסת עכשיו. ממה שהיא כועסת עכשיו. אולי אתה תרצה לתקשר עם האלה שלך כדי לתקס עצה? זה אולי יהיה רעיון טוב. רגנר, אולי תרצה לבקש עזרה ממור הדין? מור. מור. הוא קצת העליב עכשיו את האל שלי, אני לא...
אני לא חושב שהוא באמת רוצה את זה. הכל כי אנחנו בחיבה, אנחנו ביחסים טובים. אני לא חושב שהוא ישמח שתקרא לו כך. טוב, בוא נראה. מה עוד אני... אין לי פתרון לחלק הזה. אוקיי. אם כך, אני אכין... אני אגש אחורה, וכאילו אין לי זה, אני אנסה להתרחק קצת מהקיר, וכאילו אין לי באמת כרגע פתרון. אוקיי. כשאתה לוקח בערך 10 פיט מהקיר, אתה נתקע במחסום בלתי נראה, אבל שהוא עוצר אותך לרגע מלהמשיך ללכת, אבל זה כמו פשוט ללכת אחורה ולהתקע במישהו. אתה, האינסטינקט שלך הוא לעצור, אבל אתה יודע שיש גיב אם אתה צריך. כן. טוב, אני אגיד לקיר that I am I want to make, אני רוצה לוודא שהקסמים ששם לא מגיעים לידיים שלא צריכות להגיע אליהם. אתה פשוט אומר את זה לקיר? כן, אני אומר את זה לקיר. אם זה סימן לאחריות אישית. וזהו, ואני הולך. אני מסתובב. The world does not respond, אבל כשאתה מסתובב הרחק משם, אז אתה מרגיש, יש קצת התנגדות, אבל ברגע שאתה באמת דוחף, אז זה מתפוגג, ואתה יכול להמשיך כרגיל, ובשבריר שנייה, לפני שאתה מסיט את המבט שלך לחלוטין, אתה רואה את כל המנגנונים, פשוט, ונסגרים שוב. אחלה. זהו. כאילו, בוא ננוח? כן. שירה, תזרקי עליי משהו. ושיר מוסרת לרגנר את ה... כן, היא מוסרת לרגנר את ה-Gem of Brightness. פוס! שילד! אוקיי, עכשיו תעשה את זה עוד 4 פעמים. נו, עזוב אותך מזה, ושיר עושה, לוקחת את האגרופים שלה ו... שילד. אוקיי. עכשיו הטבעת הזאת ריקה. אני יכול עכשיו להטיל לתוכה... מחר אני אוכל להטיל לתוכה קומיון, ואז תוכל לשאול את ה... אלא שלך שלושה שאלות של כן ולא, אם אתה חושב שזה יעזור. אתה חושב שזה יעזור, אברוס? תן לי לחשוב על זה עד מחר. שור, היית אומר את זה. טוב, הייתי צריך לשאול אותך לפני זה, אבל לא משנה. אל תדאג, אני מקסימום ממלא לך את הטבעת. אין בעיה. האמת היא, אני חושב על... טוב, בסדר, תחזיר לי תשובה. ו... אז לאחוזה? לאחוזה. שחר, אל תשכח להסתכל על לחש טמפל אוף דה גודס, אם אתה רוצה שיהיה גם לרגנר אחוזה משלו. זהו, אני הסתכלתי על הדבר הזה עכשיו. זה, אני... התלה שלו זה 24 שעות או משהו כזה גם, לא? בוא נראה. הוא מחזיק 24 שעות. מחזיק אולי 24 שעות. התלה של 24 שעות זה... כן. לא, אבל אתה יודע, זה לא עוזר לנו כאן, מה אתה... סתם ככה להטיל טמפל אוף נגד באמצע המבוך. כן, המקדש למורדין מופיע באמצע המבוך. נשמע מדהים. כן, אבל זה נשמע קצת כמו בזבוז של הלחש. אתה יכול לתת אותו רק פעם אחת? קסם רמה 7. אז כן. סבבה, תטיל כל יום, כל המבוך, כל קומה 7, כל קומה 17, 18. היא טמפל אוף גודס. אין איזה מטיריאל קומפוננט, אתה פשוט צריך להשתמש בהולי סימבל שלך. כן, אתה פשוט הופך את כל הקומה הזאת לזה של מורדין. אני חושב שאני אעשה את זה בעיר של הגמדים. ברגע שאני אחזור. במשך שנה תטיל את זה עד שיש שם מקדש שלם. כן, זה יהיה בסוף קמפיין. כן,
מה רגנר עושה בסוף קמפיין? כאילו, אברוס יושב ויישב איתכם באיזה, נגיד בסאונה בטח. אני מרגיש שאנחנו חבר'ה של סאונה. זה מה יש, כן. זה לא שמעת אלו שהגם אתם המציאו את זה קודם. שתי לחשים רמת 9. איך פותרים פאזל כזה? אולי תקרא לחברה שלך מלמעלה, לא בלק סטף, גרי סטף, גרי הנד, צבע כלשהו וחפץ כלשהו. ואיבר כלשהו. או איבר כלשהו, כן. אולי תקרא לגרי סטף, אולי תוכל לעזור לך עם זה. להושיט לך יד. תקשיב, אם נמצא רינג אוף פרי ווישז. ממש. או לק בלייד מלא. זה קורה כל הזמן. ברור. כן, זה תמיד רוצים את זה. תראה, אתה רוצה שאני אכין סנדינג מחר? אוקיי, תחליט, אתה רוצה שאני אכין סנדינג מחר ואז תנסה להתייעץ עם בלקסטף? או שאתה רוצה קומיון? מחר אני ממילא מכין סנדינג, כי אני צריך לדבר עם סאברוס. אוקיי, אז אולי תדבר גם עם בלקסטף על הדרך ותעדכן אותה, אולי תוכל לעזור לך. למה סאברוס ולא קלאברוס מהמילה קלון? זה סימולקרום. זה קלון, זה משהו אחר. נכון. כן, אבל אייס אסאסין זה שם... אני אוהב את השם הישן של זה, אייס אסאסין. אייס אסאסין זה משהו אחר. וואט? טוב, חברים, לילה טוב. שקלתי עליו, שקלתי את הקסם הזה. קסם שאברוס יכין, כי זה קסם נהדר לחיסול ליצ'ים. אבל... כן, אבל אייס אסאסין שתהיה השם של הלחש הזה במהדורות קודמות. היי, כן. טוב. טוב, רגע, אז אין לכם מחשבות על הכספת הזאת, נכון? אתה צריך למצוא מישהו שחזק מספיק שיכול לעשות את זה, או שיכול להשאיר לך חפץ מספיק שיכול לעשות את זה. זה לא נשמע כמו משהו שיש לנו כרגע. לא. כאילו, היה לנו את היכולת הזאת, אבל היכולת הזאת עובדה. לא בוכים על קסם שהוטל, אברוס. לא בוכים על קסם ש... כן. כן. טוב, אולי למטה בחול יהיה Ring of Free Wishes ונצל את אחד ה-Wishes בשביל זה. You can only wish, אברוס. You can only wish. אני בכל משחק שאני מריץ, תמיד יש איפשהו Ring of Free Wishes. איפשהו. לא מקום שבהכרח אפשר להגיע. תמיד אפשרי למצוא, אבל תמיד יש אחד. הסוד זה תמיד על היד של השעם. נכון. אתה מצליח לגנוב לו את הטבעת מהיד? אחד היה בקמפיין שרצתי לכם, זה היה במגדל, בקומה התחתונה. רגע, אז כשאתה בונה כל אחד כזה, אז אתה כבר יודע מראש ואתה שם Ring of Three Wishes? תמיד שם איפשהו Ring of Three Wishes. תמיד. איפשהו זה. צריך investigation ממש גבוה. כאילו, אני שם את ה-investigation הכמעט, כאילו, המקסימלי או כמעט מקסימלי שהדמויות יכולות להגיע. וכאילו, אם גלגלו כל כך טוב, מזל טוב. אז רק, הייתם מוצאים את ה-Ring of Three Wishes, אבל הייתם מסתכלים על האבן הרביעית משמאל שתיים למעלה ליד הכניסה. כן, אבל לא אמרתם שאתם מסתכלים שם. סתם, זה משהו שאני עושה, כאילו, כי שחקנים אני יודע שהם יגלגלו. אז אם אחד יגלגל מספיק טוב במקרה בחדר הזה, הוא ירוויח. אוקיי, אני מאוד ממליץ לקרוא את הרפתקאות של גרג מרקס, כי הוא באמת כותב לדברים האלה. והפריחה שקראתי היה, מה ה-DC של לפרוץ לאחד הבתים הנטושים, כמה קשה יהיה לטפס, או לשבור את החלונות, וטבלה קטנה למה אפשר למצוא בפנים. אבל לא צריך להגזים עד הרמה הזאת. מה עושים? זה מה שהם היו עושים פעם. כי פעם היו מניחים שנגיד הגנב, אתה אומר איפה הוא מחביא את הכסף וכמה כסף יש לו. כי היו מניחים שזה מה שהגנב עושה. תגיד אברוס, אם יש אנטי מג'יק פילד, האם אפשר להטיל עליו דיסיניגרי?
Can you disintegrate anti-magic field? כן, זו השאלה. אני אניח שלא, אבל בואו ניתן לרן לענות. רגע, מה? מה, מההתחלה? אם יש anti-magic field, can you disintegrate it? שוב, זה מאוד תלוי הכיוון שלו ומה מפיק אותו. הבנתי. למשל, כשיש לך anti-magic field שמוקרן על ידי beholder, you can probably disintegrate the beholder at some point. כן, אבל לא כשאתה בתוך הרי הזה. לא. כי אני חשבתי על זה, the temple of the god אפשר להרוס אותו רק עם disintegrate, אבל anti-magic field אין לו שום השפעה עליו, אז אם אתה יכול לעשות שיהיה anti-magic field בתוך the temple of the gods, לא יהיה ניתן להרוס אותו באופן עקרוני. Any active spell or other magical effect is suppressed. Targeted effect, such as magic missile or charm person, if the object is inside the sphere, they have no effect. Call spell or magical effect not created by an artifact or deity are suppressed and cannot exist. אוקיי, סתם מחשבה מעניינת. אבל אני לא עשיתי את זה קבוע, את אנטי-מג'יק. זה לא... זהו, אנטי-מג'יק זה משהו ש... בואו נלך לישון באחוזה של אברוס. כבר באחוזה. שיעור, אז בואו נלך לישון. לילה טוב, שיעור, לילה טוב אברוס. שרסט לבור שבתוך האחוזה. כי חייבים. כן. נכנסת לבור בתוך האחוזה. כן, כי בבור יש את החלו. כן, רק בבור היא יכולה לישון. אבל לפני שרגנר הולך לישון, הוא כן ייכנס לחדר שלו, ידליק את הנרות במזבח, יכרע ברך ויגיד, מורדין, אם תוכל לעזור לשיר, אני מבקש ממך, מפציר בך לעזור בה. הכוונות שלהם במקום הנכון, ואני מאמין שבסופו של דבר יכולה להיות לעזר רב לנו. ואני אטיל את היכולת שלי, שאני לא רואה אותה כאן, רגע אחד. העיקר שהוא מנסה להטיל גיידנס. זה כן, אתה מבין מה זה? Divine Intervention. אלם מאוד מסקרן אותי מה אתה עושה. יש לי פה איזה... פיסת שערה שתקועה לא נכון, אז אני מוציא אותה כדי שזה... פינצטה, בן אדם. זה הפינצטה שיש לי. יש לך פלייר. אבל פלייר הוא לא בדיוק... ככה ויותר נוח. בכל מקרה זה לא עבד. אוקיי, עשית על עצמך 25 נזק? מה? איך הגעת לזה? חצוף. עשית על עצמך 25 נאן דמג'. הולי ופן. עשית על עצמך 25, לא נזק. וזה שווה לך את הקונצנטריישן שאני לא יודע למה הוא חושב שיש לך. תוכנה מדהימה. כן, יש קצת באגים כל הדברים האלה, אני החזרתי לך כבר, אתה לא צריך... בסדר, אוקיי, אז אני אוריד את זה. יש כל מיני באגים אני חושב בזמן הזה, אבל בגלל שאנחנו כל כך קרובים לסוף, אני רק אשאיר את זה עובד. אוקיי. טוב, אז לונג רסט ערן או שמשהו קורה באחוזה שלנו במהלך הלילה? איך השעות נראות מבחינת אברוס? זה שאלה טובה. אברוס... 10 בלילה נכנס לנו באחוזה, מה קורה? טוב, קודם כל אוכלים ארוחת ערב נחמדה, מדברים, אחר כך הולכים לסאונה להירגע, יש חצי שעה שעה נגיד עד 11:30, ואז הולכים לישון. אברוס, אני מניח, לא באמת ילך לישון עד אחד. יהיה לו כזה שעה וחצי עד שזה, הוא פשוט ישקע שם במחשבות. מתי שיר הולכת לישון? אלם. שיר פשוט תקפוץ לבור ותגיד לילה טוב.
מיד? כן, למה לא? שיהיה יותר זמן מחר בבוקר. אוקיי, אז איפה היא פתחת הבור? בתוך החדר שלה שבתוך האחוזה. האם בכלל אפשר לעשות את זה בתוך האחוזה? כן, האחוזה היא לא... כן, אין שום דבר שאמור למדוע. האחוזה היא לא pocket dimension, אלא... היא לא extra dimensional space? It isn't extra dimensional space. אבל היא לא pocket dimension. רגע. Portable hole. Pocket dimension זה מבעיה פה. כן. If the hole is folded up... The hole... אוקיי, דבר שכתוב פה, the hole is extra dimensional space. או, הנה. Placing a portable hole inside an extra dimensional space created by a bag of holding handy to have a sack or similar item destroys both items. Or similar item. זהו, התייחסו פה לאייטם. איזה מזל שהאחוזה היא לא אייטם. זהו, יש פה התייחסו ספציפית לאייטם. כן, כדי שלא תעשה סטאקינג לאינסטופ. כי פה מה המטרה, שהשחקנים לא יכניסו דברים בתוך דברים בתוך דברים. כן, זה שכדי לא שתוכל לומר, יש לי פה את הציור, יש לי פה עיר שלמה בתוך שלל, בתוך הפורטבל חול. בתוך שושבת הבורים שלי. כן, או שתבנה את ה-infinite hole. למרות שאף פעם לא הבנתי מה כזה קשה לשם עם זה, אבל אני אזרום. זהו, פשוט תגביל איזה חפצים אתה נותן. כי זה אומר ששחקן יכול להסתובב עם כל הבית שלו, עם כל השכנים שלו. להסתובב, עם זה מה שיעשה לו טוב? כן. לא יודע, אני אהבתי משלוש וחצי את הגרסה המיוחדת. תחשוב איזה משימה נהדרת זה אם מישהו בא וגונב לו את התיק. נכון. תקשיב, אני רוצה... או קורע אותו. בשלוש וחצי היה פורטבל הול של איזשהו אל, כאילו שהיה חפץ קדוש. זה היה פורטבל הול שגדול פי כמה, זה היה פורטבל פיטפול. אני כתבתי במיוחד... הרבה יותר רחב. אני כתבתי במיוחד סאב קלאס של וויזרד להישען לתוך כל השטויות האלה. anyway, כן, אז אני לא רואה בעיה בלאפשר את זה, זה סתם... כן, כל כך שם, לא באמת עוקבים אחרי כמה מקום אתה... אני כן, אתה שם ממש איזה, אתה לא תעקוב באמת כמה מקום... לא, זהו, בגלל זה אני מעדיף לספור דברים כמו בלק או משקל אקססיב. זאת אומרת, אתה, הברברי למשל, מבחינה פיזית, יכול לסחוב שולחן. יכול לסחוב שולחן לאן שבא לו. אבל זה מקשה על כל שאר הדברים האחרים שהוא רוצה לעשות. אוקיי, אז אברוס יוצא מהסצנה באזור 11:30, מהסאונה, והוא, אני מניח... מדאגה חברתית כזה עובר ליד החדר של שירי מסתכל פנימה, יש את הבור פרוס על הרצפה, אפשר לראות אפילו את הקירות שלו קצת מהזווית הזאת, ויש ארבעה מה שנראה כמו עננים קטנים מהמרחק הזה, חצי שקופים, אולי אפילו יותר, פשוט מסתובבים ככה סביב הפתח של הבור. מעניין, הם הצליחו להיכנס לאחוזה, אבל לא... אבל הבור עדיין מוגן עם ההלו. אני הולך לקרוא לרגנר. אז כזה... אני מדמיין, זה ככה. אתה ככה רואה זה, מסתכל רגע הצידה, מסתכל על זה שוב. רגנר! פשוט תופס אותו ומכניס אותו לפריים. לא, זה כאילו... זה כזה, אתה רואה אותו זה, הוא כזה, רגע. אתה רואה אותו פותח דלת שלא הייתה שם לפני, מגיע מול הדלת של רגנר, דופק. אני לוקח קודם כל את הפטיש. כן? רגנר, נראה לי תוקפים את שיר בבור, בוא רגע. אוקיי, אני בא, אני מתחיל לבוא, אני פותח את הדלת ו... אתה בא ואתה עובר כאילו בדיוק כאילו דלת ליד דלת, אבל הדלת הזאת לא הייתה שם קודם. לא, אז אתה תמיד ככה יוצא מהחדר שלך, עושה 180, נכנס לדלת שלא הייתה שם קודם ליד הדלת שלך, יוצא ממנה ואז עושה 180 לכיוון השני כדי להיות מול הדלת של שיר. אני חייב להגיד לך עבור עושה, המקום הזה די מבלבל, ואני מומחה במקומות... לא, זה מאוד יודעים, אתה חושב על הפלואו של... טוב, לא משנה. It's timey, whimey, spacey, spacey. כן, it's timey, whimey, spacey, spacey. בכל מקרה, תראה לי את החדר שלו. אני מראה לה, אני מצביע לך... כן, משתכם עומדים מול האק. אוקיי. משתכם עומדים מול הכניסה? לא תניסה לחדר של שיר, וגם שם מיטה מרווחת וקריות מפוזרות ואפילו אזור יפה עם מכונת קפה ויש בור פרוס במרכז החדר ואתם יודעים ששיר נמצא בפנים. אוקיי,
אוקיי, אני רואה משהו מעל הבור? כן, יש מין ארבעה עננים כאלו שעושים רוטציות סביב הפתח של הבור. מה אני יודע עליהם? שהם עננים. הם פשוט נראים כמו עננים, אין לי רליג'ן כלום? לא מהטווח הזה, אתם פשוט רואים עננים, יש... אוקיי, אז אני מתקרב. אתה רואה מדי פעם מין כזה הבזק כחול או ברק אדום עובר בתוכם. ורק כשאתה מתקרב יותר, אתה רואה שיש להם פה אחד והרבה יותר מדי עיניים. אוקיי, פה אחד והרבה עיניים, מה אני יודע על זה עכשיו? אם אני צריך להזכיר את זה... זה קשור לרליג'ן? אז החברה האלו. נו, זה השטויות האלה, מה אתה מעיר אותי בשביל השטויות האלה? תחזור לישון, הם לא... עוד נשמין אותם לפחות? אם אתה מתעקש, הם פשוט יחזרו עוד פעם, אבל אוקיי, אני פשוט אטיל World of Radiance. בום. עכשיו זה... אתה לא יכול להניח את טמפלייט. זה בדיוק הנסיבות להטיל World of Radiance. אתה רינה כזה... פום, ופשוט סוג של הדוקן גדול של אנרגיה. רגע, אבל מה המילה? רדיאנס, כבר אמרנו את זה. רדיאנס. רדיאנס אוף רדיאנס. אז הדוקן גדול וקצר של אנרגיה יוצא משם, וכשזה נגמר, אז הם כבר לא שם. אבל מהר מאוד, תראו כאלה ככה, קואלסינג מחדש, והם ארבעתם מסתכלים עליך וכזה, אבל הם לא עושים שום קול, אתה לא שומע אותם, הם נראים לך אפילו יותר שקופים מפעם האחרונה שראית אותם, ונראה שחוץ מלהסתכל עליך במבט של what the hell was that, הם חוזרים לעשות סיבובים סביב הפתח של הבור. אתה יודע מה זה במצב הזה? מינמיקית שלושים כמו רדין הגיע. פאנישמנט! לא, עוד פעם. רדיאנס. רגנר מזמן קרינה מהכבשן של מורדין, פשוט הוא פותח כזה חלון בצד של הכבשן. כן, כזה הסומטי קומפונטס. אותו דבר כמו קודם, הם לכמה שניות נלמים ואז הם חוזרים. אוקיי, מציקים קצת החברים האלה. טוב, אני חושב שאפשר פשוט לעזוב אותם, הם גם ככה לא יכולים להיכנס לתוך הבור. אוקיי, טוב, אז תן לי לנסות את הפתרון האחרון. מה אתה מנסה? דיסינגריט! כן, אתה עושה להם דיסינגריט? אין לך רק לבל, רק 7th level spell אחד? לא, זה 6th level spell. אוקיי. אז הוא מכוון ככה, אתה רואה אותו מכוון את האצבע שלו על אחד מהם, וקרן ירוקה ומחליאה יוצאת משם, עוברת דרך אחד מהם, ומרסקת, ופשוט פוערת בור אל תוך הוויד האסטרלי מאחורי הפורטבול הום שלכם. אוקיי, זה מה שאני קורא לו אוברקיל. No kill like overkill. אבל אז כזה מנופף ביד והחור כזה, אתה רואה כאילו זה נסגר, אבל זה כאילו נסגר לא טוב, כי יש פאמפ ברצפה. אני חושב שזה כזה, אבל אז כזה, ואז רואים את החור ככה נסגר, וכשהוא נסגר זה כזה, יש כמה כפלים בשטיח, ב-wall to wall, שאי אפשר באמת לסדר? יודע מה, בוא אני גם אנסה משהו. בוא ננסה... את זה. Temple of the God. לא, אין לי את זה. Temple of the God בתור המנשנס, בתור המנשן יהיה משעשע, יהיה אוברקיל של הגנה. Spiritual weapons, פטישים סדנים וחרבות עופות מסביבי. במערבולת. סדן נשמע מדהים, סדן נראה. כן, אז... אתה מתרכז והערבוביה של קליי פורג' מתחילה להסתחרר סביבך וגם, ועכשיו אתה יכול יותר לראות את זה עם כאלה נידפים כמו ערפל ברוח.
אוקיי, אני מחכה כמה רגעים ואז אני יוצא מהאזור. וכמה שניות אחרי שאתה יוצא, הם מתחברים חזרה לארבעה ישויות שונות וכזה שוב, מסתכלים לכל מיני כיוונים ומשיכים לעשות סיבובים סביבה. האם גם קודם היו ארבעה? כן. גם אחרי הדיסינגרייט? כן. הדיסינגרייט פשוט עבר דרך אחד מהם. הבנתי. כן, דיסינגרייט הדרים. טוב, אלה עקשונים. כן. בוא נעשה רגע בדיקה. I shall... Yes, I shall... You don't have banishment, right? I do. But before that, let me try to... Go home! Warhammer! אתה מניף את הפטיש ואתה מצפ... אתה... כמו שאתה רגיל ללחם באופן כרגיל, אתה מצפה שכשאתה תפגע במשהו, אתה תפגע במשהו. אבל, וזו הייתה מכה טובה, אבל היא פשוט עוברת דרכם, ואתה קצת ממשיך עם המומנטום לפני שאתה עוצר את עצמך. הבנתי. אוקיי. יודע מה? רגע. לא הכנתי את זה? אתה יודע מה? אני גם אזרום. אני אנסה להטיל משהו קצר. Remove curse עליהם. Remove curse דורש מטרה מסוימת, לא? Yes, you need to touch one creature. One creature. You need to touch one creature. Or an ob. אתה מנסה לגעת באחד מהם? כן. אז אתה מושיט את היד לגעת באחד מהם, ופשוט היד שלך עוברת דרכו, ופשוט ממשיך כאילו שום דבר, ואתה מרגיש ש... like there's no lock on, אין שם יצור. בים. אז בעצם אין דרך להתביית עליהם, ממשיכים להופיע. סנבים? סנבים. וואו, שיר כאילו ישנה ופתאום כזה אורות. וואו, זה היה גלגול נוראי. כן, זה כזה, אנחנו רואים את זה מלמטה, מנקודת מה של שיר, אנחנו רואים את הראש של הבור מלמטה, וכזה, ואז אחרי זה, יושב לי כזה, רגע, יש לי עוד רעיון אחד, כשראינו שלף את הזכות מגדלת שלו מול ההולי סימבול, פשוט קרן ענקית ושיר כזה, לוקחת את השמיכה ועובר את זה. כן. סנבים, ואני מזכיר לך שאחרי זה אני גם... זה גם אור יום, ואני גם אחרי זה, אתה יודע, פולט אור יום. אז כן, זה פשוט... זה כמו האורות המעבבים הגדולים האלה, כזה... אני מניח שאתה פשוט מנצל את כל המטען. זה... סמבים, ואז יש כמה שניות הפסק, ואז עוד כמה שניות, ואז הפסקה ועוד כמה שניות, ו... בדיוק. ואז כשזה בסוף, זה... זה נגמר, ואתה כזה... מרוצה מעצמך, אתה אפשר יכול לראות שאזור של איזה... 6-7 מטר קוטר של הקיר המולחם, פשוט שחור. אפשר ממש לראות את ה... ברגע שזה מסתכל, מסתכלים, אתם רואים את החצי אחד של השולחן קפה. פשוט נופל, איפה שהיה אמור להיות חצי שני. פשוט חרך פה את הכל, וכמה שנות אחרי זה, הם מתמצקים ומופיעים. נמאס לי, אני הולך לישון, ואני לוקח את הפטיש ופשוט... בקיר. דופק את אחת התמונות, כזה... כן, ואז אני שם את הפטיש ואני הולך לישון. תעיר אותי בבוקר, אברוס. ואני פשוט לוקח את הדלת ותורק אותה. דרך אגב, הדלת אתה פונה ימינה ואין דלת. אברוס! אתה צריך ללכת חזרה. אוקיי, אתה, אם תצא אחרי, אתה תראה חור פה, חור שם, חור על הרצפה. בכל מקום.
טוב, זה... אני בא ואני אגיד למשרתים כזה, טוב, תתחילו לתקן את זה. אברוס כזה הולך ועולה במדרגות למגדל שלו. אוקיי. בערך 8 שעות אחרי זה, שיר יכולה להתעורר ולצאת מהבור, והיא בדיוק רואה שני מהספקטרל סרוונטס מדביקים טפט על אחד הקירות, ועוד שניים סוחבים פנימה שולחן חדש. ואחד מהם בא עם, עם תמונה כזה חדשה שרואים את שיר רוכבת על דרקון אפל עם רודיו וידיו רק ארנש. לא שומעים אותך. אתה מיוט. מישהו יכול להביא לארוחת בוקר? מישהו יכול להביא לשרתים, כי אמורים להקשיב לה ולהביא לה. לפחות שניים מהם. האמת היא שהם לא יביאו לה, הם יצביעו לה לכיוון המטבח. אז אני חושב, אתה יודע, אני רוצה שגם אברוס וגם שיר יגלגלו אינטליג'נס. למי המשרתים יקשיבו? אז שיר אומרת אם מישהו יכול לארגן לארוחת בוקר, אז שניים, אז פחות או כולם עוצרים לרגע ומסתכלים עליה, ונראה שהם סוג של גם מתקשרים טלפתית, ואז הזה עם התמונה פשוט מניח אותה בצד על הקיר ויוצא מהחדר. שיר בזמן שהוא יוצא, תלך לחדר אוכל, כי שם אוכלים את הארוחה. אוקיי, אז אני מניח שכולם הגיעו לשם באיזשהו שלב? אני מניח שזה לונג רסט? כן, יש לונג רסט. מעולה. אברוס, החלטת אם אתה רוצה קומיון או שלא בא לך? כן. כן, אתה רוצה? כן. קיבל. I want to commune! I want to commune. ידעתי שמישהו יגיע לזה. אני התחרטתי על מה שאמרתי בשנייה שסיימתי להגיד את זה. אוקיי, אז רגע, קודם כל אנחנו רוצים long rest. אני רוצה, אמרתי לכם, יש לי מישהו בעבודה שתמיד אוהב להכניס בדיחות מפגרות לכל דבר. אז אני מתעסק עכשיו עם משהו שנקרא פוטון יוניטי נטוורקינג, ומצאתי קלאס שנקרא פן וויזרד, אז רציתי לתת לו את הפרס הזה. אני חושב שאני אתן את זה לשחר או משהו. אני, I will take it. You think I want, but I will. בדיוק אלם, בדיוק. אוקיי, הנה קומיון. אני אטיל את זה עכשיו לתוך הטבעת. אם אני לא טועה, כן, זה ריטואל, אז אני גם לא מבזבז לחש. בוא נראה אם אני יכול פשוט לעשות את זה. כן, אוי, זה ממש נוח. אבל למה עשית קונסיום? Because you consume the spell. Oh, fair enough. אז הנה, אז יש כאן קונסיום, קומיון, קונסיום קומיון. וזהו, ואני אתן לך את הטבעת, ואני אעשה בינתיים הטיונינג לנזר. להוריד את פיירבול? אתה גם ככה מגלגל בו את המדרה. כן, בדיוק, אבל... כדאי שיהיה לך איזשהו area of effect, וגם אני חושב שאתם יודעים לאן אתם הולכים, אז אולי משהו שתכינו בהתאם. לגיהנום. מה עוד יש לך שאתה יכול להוריד? הורדתי את remove curse, כי אנחנו לא צריכים את זה. עשית remove ל-remove curse, אוקיי. עשיתי remove ל-remove curse. אז הנה, אז למה אתה צריך להוריד עוד משהו? פשוט אם יש, אם כן אני רוצה גם סנדינג. רגע, עשית אטיון להדבנד אוף אינטלקט? כן. אוקיי. כי אתה יודע, אני גם ככה נותן לו את הטבעת, אז בוא נעשה אטיון לזה. אני חושב שיש לך
ארבעה אייטמס אטיונד. אני חושב שאתה טועה ומטעה. אה, כי יש לך פה עדיין את הטבעת. הטבעת היא לא אטיונד. היא אטיונד. היא אטיונד ריקוויירד. לא, היא אטיונד. זה מבלבל, אני יודע, אבל האפור זה אומר אטיונד, האדום אומר לא אטיונד. זה לא אפור. אבל אני רואה איזה אפור. תרפרש, אני עשיתי זה אנטיונד. זה הכל צריך לעשות אוטומטית. עשית את זה ב... עשית את זה ב... כתוב לי שזה אנטיונד, ה-Ring of Spell Storing. פשוט אטיונד ריקוויירד. טוב, אטיונד ריקוויירד. לא, לא, אתה בעצם, אתה צודק. יש לי כאן שני רינג אוף ספל סטורינג משום מה. למה יש לי שני רינג אוף ספל סטורינג עם אייקון שונה, אתה רואה את זה? כן, תמחק אחד מהם, העליון זה, התחתון זה הסמל הנכון. אוקיי, אז אני מחק את העליון. בום. עכשיו זה נראה בסדר. קור. אוקיי. אוקיי. פשוט צאת גם, ואני כאילו מתלבט מה להוריד בשביל הסנדינג. אלמה. אוי. טוב. הורדתי את הולד מנסטר. הולד מנסטר נועד בעיקר בשביל דסטיני והיא כבר לא איתנו. זה נועד בשביל דסטיני? כן. זה להביא לה פרי קריץ. להביא לה פרי קריטים. אוקיי. כן, כשאתה פלדין, קריץ בחינם זה מדהים. לא יודע, תהיתי למה אתה רוצה לעשות הולד מונסטר לדסטיני? כן, הולד, איך קוראים לזה שהוא לא מונסטר, גם מספיק טוב. הולד פרסן. תודה. מה ההבדל במונסטר? פרסן. apply active effects צריך לחוץ על זה? לא יודע. לא. העולם שלק לשני סוגים. Monsters ו-persons. לא. Monster אפשר לחלק לשני סוגים. Person and not person. טוב, אז בואו אני אעשה commune אני מניח. אני פשוט לא חשבתי עדיין על שאלות, אז אני כאילו... אז אני מניח שיש לי לפחות... שעה אחת לנוח עם האטונמנט שלכם בבוקר, או שאין לי? יש לך שעתיים, כי אם אני אעשה אטון, אני אתן אטון חזרה למשהו אחר. שעתיים, אז זה יוצא לי 3 כפול 2. יש עוד חלקים בחישוב שזה 3 כפול 2. יצא לי אמר משפטים מוזרים, 2 ועוד 4 = 9, כשאנשים משחקים, שלא אמרתי חצי מהדרך. מה מוזר לפעמים. האמת היא שאני עדיין, כאילו, אני גם עייף, אז אני לא כרגע חושב על שאלות טובות, אבל אני כן רוצה, כאילו, אני חושב שאברוס יש לו זה, אז... אז נחשוב על שאלות אחר כך. כן, השאלות כאילו לא... נעשה את זה אחר כך. אז אנחנו רוצים לחפש את החפצי קסם או לרדת למטה לקומה של הנכים? אני מוכן לחפצי. יאללה, אז בואו נחפש את החפצי קסם. כן. כן, האינטליג'נס שלך אמור להיות 19, אבל אני לא מבין כרגע למה הוא לא עושה את זה. נראה לי באמת משהו השתנה עם איך שהדברים האלה עובדים, ואני לא מבין למה. רגע, חק את זה, חק את זה. יש לנו מחר משחק, נכון? אני חושב שכן. יש לך death... האם אתה מטיל לעצמך death word שוב היום? ברור שאני אטיל. אוקיי. override ל-19. זהו, אני מנסה לה... אני ניסיתי ליצור לזה פאסיב אפקט עכשיו של headband of intelligence, אבל לא מצאתי... הנה, עכשיו זה עובד. אלא אם כן ערכת זה לבד. מה? אלא אם כן ערכת זה לבד כשלא שמתי לב. לא, לא, אתה הצלחת. אוקיי, אז... זהו, אני צריך נקודה אינט. זהו, באיזשהו שלב, אני חושב בשדרוג הלפני האחרון, הם שינו את הבסיס מדאטה לסיסטם. אז הכל נדפק.
הבנתי. טוב, נייס. נתת לסיסטם? כן. האובייקט הבסיסי של הקרקטר שיט של D&D השתנה מדאטה לסיסטם. וואל, אוקיי, אז אני מוכן. אברוס, אתה מוכן? כן. שיר? אוקיי, קדימה, let's do it, ואני מטיל לעצמי death word. אוקיי, יש לך death word, למה הוא לא מופיע באפקטים? בוא נראה. רגע, אבל אני צריך להטיל אותו. הנה, death word, להטיל, בום. סליחה, הסתכלתי על הלא נכון. הנה, death word, אחלה. איפה אתם רוצים להיות? קומה מתחת, אנחנו הולכים לצוד את החפצי כסף. כן, בבור השני שהוא אמר ב... מערב? אוקיי, אז אני אשים אתכם פה, ואז אברוס ייכנס, ורגנר ייכנס, ושיר תיכנס, and this should work. אנחנו נעשה specially activate ליתר ביטחון. קול. אז הוא אומר לכם פחות או יותר איפה זה נמצא. אתם נדחקים פה דרך האזור הצפוף הזה, ואתם עומדים על המשטח חול לא רחוק מאיפה שראיתם את הספינה השבורה, ומה שיש פה זה המנהרה פה היא בגובה של 20 פיט, ויש כאן, אני לא רואה, אתה מצביע על משהו. בוא נאפס את כולנו לכאן. אז אתם רואים כאן, וכאן יש פשוט מפל. wall to wall, floor to ceiling, פשוט מים יורדים. ואתם לא רואים מעבר לזה. ואי אפשר ממש לשמוע מעבר לזה חוץ מאשר קולות של מים. אברוס, בא לך לעשות איזשהו דיטקט קטן? זה דיטקט מג'יק. דיטקט מג'יקה! דיטקט מג'יקה! יש לך ווטר ברידינג בתור לחש? ריטואל? משהו? זה ריטואל בכלל? אין לו ווטר ברידינג, יש לו ווטר ברדזינג! אוקיי. קונג'וריישן, בקלות. יש לי ווטר ברידינג. יש לך גם קונג'וריישן. קונג'וריישן? כן, זה מה שהוא אמר שאתה רואה. איפה אני רואה קונג'וריישן? נו. המים? המפלים האלו. אתה חושב... אתה אומר זה? כן. אתה חושב שזה כמו הבוט הזה? זה גם משהו שמגיע מאיזשהו קרע במרחב ובזמן? קרע במרחב, לא בהכרח בזמן. אני לא יודע איך זה עובד אצלכם. ויבלי, ויבלי, טיים איז. ויבלי, למלי, דמלי, גמלי. כן. טיים איז ווירד אינדיד. יש לנו קוסמים שעובדים על זה שנים. עובדים על הזמן, לא צריך לעבוד עליו, הוא כבר עובד. טוב, בכל מקרה, ענייני קוסמים, כן. ענייני קוסמים. שיר, את מאוד חשוכה היום. כן. Hmm? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? דולק. האור תמיד דולק אברוס. האפקטים שלי נעלמו. בסדר, בגלל זה אבל אני לא מבנתי, זה היה כזה... נעלמו. האפקט של השילד שהכנתי על עצמי כדי להפעיל פשוט, כי הוא לא פועל ברגיל. רגע, אז אנחנו רוצים לעשות את ה... שאני יטיל על כולנו ווטר ברידינג? אפשר, אפשר, למה לא? אם זה לא... זה נורא מצחיק אותי שאתם, חברות אנשים אינטליגנטים, רואים קצת מים, והדבר הראשון שאתם חושבים עליו זה ווטר ברידינג. זה כן, זה כנראה מאחורי המפל, אבל אתה יודע איך זה. קודם כל אנחנו נתמגן. אתה אף פעם לא יודע אם השעה מנסה להטביע אותך או לא. בדיוק.
או פתאום אם אתה הולך להילחם עם water element, תחשוב על זה, אתה יכול לנשום דרכם, הם לא יכולים להטביע אותך בתוכם. בדיוק. אל תשכח של הקמפיין ימי, זה גם נפלא בשביל התקפה מפחידה שנראית כמו מתקפת זומבים כשאתה יוצא מתחת למים לספינה. בדיוק, אתה עולה מלמטה. טוב. וואו, באמת, אם יש קמפיין ימי והוא לא מכיל משהו בסגנון הפליינג דאצ'מן או הבלאק פרל, אני אהיה מאוד מוכסב. למה פעל? למה פעל הוא מעין לו? תודה, תודה. על הגדול. תודה, תודה. ושיר פשוט הולך לתוך המפל ונעלמת מאחוריו. שיר, חכי! בסדר, בואו, נו, קדימה, בואו. ואתם עוברים לצד השני, אתם רטובים לחלוטין. כאילו, כרגע הלכתם, הטבלתם את כולכם, כל הגוף שלכם בתוך מים, אבל חוץ מזה, שום דבר. אולי, יש פה אולי עוד אחד כזה? זה נראה לי כמו מפל. כן, אתם עוברים דרך עוד מפל. ואתם רואים בריכה ענקית עם באמת החול הזה נותן לזה סוג של אפקט חוף נחמד שמקיף אותה, ורק שהבריכה למען האמת, כן, הבריכה צלולה לחלוטין. אתם רואים שגם התחתית שלה זה פחות או יותר חול עד איפה שזה לא יהיה, וגם שם אתם יכולים ממש לראות איזשהו חור של איזה 2 מטר בצד הרחוק של הבריכה שמוביל לאן שהוא לא ידוע כי אפשר לראות נימה. אברוס, what does your magical eyes see? ויש הרבה דגים ששוחים שם בפנים. והכל מריח כמו ים. What does my magical eyes see? פה? מעבר למפל? כלום? Over the rainbow. כלום. אוקיי, אין ברירה, שירה תצטרכי לשחות ולהגיע לנו אם קיים משהו בתוך המים. סליחה, נכון. בתוך המים יש 3 פינגים, רק שקשה לראות אותם בדיוק, יש שם כן צמחייה קצת למטה. שנייה. טוב. כולנו יכולים לנשום במים. So, אני ארד. How terrible could it really be? Good luck, אברוס, אם לא תחזור, אני אכבד את הצבא שלך. אבל לא הכנתי עדיין אחת, היא לא עברה נוטריון. Too bad. לפני שאני אמות, אני אפתח גייט. לממד אחר שישאב את כל המים האלה, אז don't you worry. רגע, הבאת לנו water breathing, לא? כן. כן. יופי. יאללה. שיר קופץ לתוך המים? כן, ומתחילה לחפש. אל תגידי, יש שם סליימס. לא סליימס, אבל אמרתי, יש הרבה דגים שוחים שם בפנים. פירנות. יש הרבה דגים בים, זה ידוע. אברוס גם קופץ, זה לא ים. מה? רגנר מפעיל ספיריטואל גארדיאנס וקופץ איתנו וכולם מתים. בוא'נה, קלריקים הם דגים מדהימים. ספיריט גארדיאנס, קפוץ למים, מלא דגים. Those were a lot of rolls. אבל ניכנס למים עכשיו עם השריון הזה. רק תנו לי גיבולי, תנו לי אינישיטיב. פיין. פיין. נורמל אינישטיב. וואו, זה 12! איך גלגלתי כזה גבוה? עשיתי 10. זה קצת יותר מדי דרמטי בשביל מה שזה, אבל רואים, שיר רואה ממש סקול של דגים מתווצר ומתלכד כשהוא זז לכיוונה. למה אתה לא מכוון לשייט? אתה שוחה. תשחה. או. Stay in school, kids. למען האמת, אני חושב מה שהם צריכים לעשות, כן, הם סוג של מקיפים את שיר, והמון המון המון נשיכות קטנות.
שיר, are you a Disney princess? לא. לא, זה פשוט כל החיות מסביבך. גם מגיע עוד אוסף דגים. And biting. ואברוס רואה זה קורה. טוב, אני לא הולך איזה. שיר, יוצאים. שתכוון אותי, הם לא יפגעו בי. שיר, יש לי דרך קלה יותר. שתכוון אותי לאיפה לשחות, לא צריך להרוג אותם. אז אני אכוון את שיר ואני אצא מהמים. אוקיי. אז... יציאה מהמים זה בדיפיקולטי רעים, אז עד לכאן. כן. אחלה. שיר, את בטוחה? הכי קרוב זה פה. בוא נסמן את זה, בוא נקשקש קצת. פרי-הנד, נגיד יש אחד פה. ויש אחד פה. ויש אחד פה. חוץ מזה עבר עושה עוד משהו? אוקיי, לא בינתיים, אני רוצה לראות מה המצב של שיר, אבל אני אבקש שהיא תעלה אם היא מרגישה שהיא בבעיה. מה רגנר עושה? עם המטוטה הוא מגיע לכאן. אז הוא מרחף מעל המים. בדיוק. הוא מרחף מעל המים, ועכשיו אני אגיד לך בדיוק מה הוא עושה. מה? אוקיי, זה קצת מוזר. מה? גררתי, לא, גררתי את הדבר הלא נכון. הנה, אני רוצה... רגע, טוב, אני אתקן את זה עוד רגע. הנה, קנטריפ, וורד אוף רדיאנס. אוו. כן. You get a choice. מניאק. Yes, I do, I do. שיר, אל תקבלי את נזק במידה וקיבלת. כן, אני אגגל בכל מקרה. זה לא שווה אפילו לבזבז על זה ספירט של גארדיאנס. כן, אבל עדיין רוצה שאני אגלגל זה. איזה סייב זה? כן, פשוט אגלגל. נכון, נכון? כן. כן. אוקיי, אז אני אחס... שיר לא חוטפת רדיאנט. ולמה זה כאילו זה פעמיים? זה כמה פעמים. אל תפקפק בדרכי האל. רגע, מה זה 26 הזה? כמו שאמרתי, אל תפקפק. Just let it be. I will not. Let it be, let it be. אדם, איפה שהוא הגיע 26 הזה? Speaking words of Ragnar, let it be. אוקיי, אז זה מה שקורה. אחד ממתחמק לחלוטין, אחד חטף קצת נזק. רק תהיה שעשת התור שלי, כי אני צריך ממש מהר ללכת. אוקיי, בבקשה. אז למען האמת, גם אני קצת תכנתי לסיים בזה, אבל פשוט נכנסתם לזה. חלשו שזה לא ייגמר מהר, אבל זה עשוי לא, אז אולי פשוט נמשיך מפה פעם הבאה. אתה רוצה, ערן, אני אגיד לך מה יקרה. אני אגיד לך מה יקרה. שיר, תסחל הראשון, תרים אותו, תסחל השני בדש, תרים אותו, תסחל השלישי בדש, תרים אותו, ותצא. ואם הם יפגעו בה, היא תטיל שילד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה ככה. זה שחייה ראשונה. חכה רגע. אתה תחליט כמה זמן זה לוקח. אוקיי, אז במהירות, בוא אני אפילו אחזיק את זה בצד כדי שזה יהיה יותר מהיר. כמו דג במים. סיבה להרוג דגים סתם ככה. שנייה. יש, דגים תוקפניים ומרושעים. אוקיי, לפי כמות הדגים במים בוא נעשה את זה ככה. כששיר זזה, היא חוטפת עוד שתי התקפות. והשילד מרים אותך ל... הנה, זה 27. הנה, נשים את ה... זה... מה? לא, יש לי רק דליט ודיסייבל, אין לי אנייבל? פשוט תרח... זה... בתפריט של האפקטס, בהד. כן, לא, לוחצת אליו קליק ימני, והוא לא... בהד, טוב, נו, אני לא אוהב את ההד. גלגל דקסטריטי? בכיף.
attributes. אני לא פועל, אני לא מבין את העד הזה, אני פותח את הדף דמות, נמאס לי. דקסטריטי סייב או רגיל? לא, דקסטריטי, זה הכל. בזמן ששירי מנסה להתיר את הסבך מהדבר הזה, עוד ארבע נשיכות. כן, אני מניח שזה עוד שילד, אז נוריד אחרי זה את המחיר. כן, זה יהיה עוד שילד. אמרנו בלי שילד זה 22, אוקיי. נכון. וגלגל דקסטריטי שוב? עוד דקסטריטי, הנה. כן, אתה מצליח להזיז את הדברים שמפריעים, את מוצאת, תכלס, מה שנראה כמו סקייל מייל, בצבעים של ירוק וכחול. יופי, תמשיך ותמשיך לבא. כשהיא... ואז יש עוד ארבע נשיכות. יופי. והיא זזה לבא, וגלגל דקסטריטי. אז עוד ארבע נשיכות. עוד ארבע נשיכות. אחד עבר 22. כן, כן, עוד אחד. אני מוריד עוד אחד. כן, את מחטטת עוד קצת, ומה שאת מוצאת שם, איפה הסימון שלי? איפה הסימון שלי? לא רואים אותו משם. את מוצאת משהו שנראה כמו מוט טלסקופי. משהו עשוי ממתכת. אבל רואים שהוא טלסקופי. ואז עוד ארבע נשיכות. וזה עוד אחד שעבר 22. ואז סוחה לדבר הבא, דקסטריטי. מצליחה לחפור שם החוצה, וזה מוצאת תיבה קטנה. יופי, ויאללה החוצה, ואני מניח שהם יקבלו עוד כמה נשיכות בדרך. כן, עוד אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ראיתי 37, לא הבנתי מה קרה. ואני חושב שאולי זה כזה בשביל היותר עניין ודרמטיות, אז רגנר כזה מרחף מעליה כדי לספק עזרה אם צריך, ואז כשהיא יוצאת עם החפץ האחרון, אז זה פשוט מעלה אותה על ה... שיר זורק את דג אחד מתוך השריון של התקלפנים. כן, אז אתה רואה את אוסף דגים ענק מצטמצם עליה, פשוט שולף אותה ו... מה? אני נתקעתי, לא פשוט, תמשיך. כן, מרים אותה על המטאטה, והיא כזה... ני! ועוד כזה אחד ננסה לנשוך את המגף עם הזיזת הצידה. כן. יופי, הנה, עכשיו אברוס יזהה לנו את כל החפצים. וגם רגנר. חצי חצי. אני לא חוזר עוד דקה אם אתם עדיין פה, וצריך לקחת את התכניות. אז אפשר לעשות את זה עכשיו, או אפשר להמשיך את זה פעם הבאה? אני מניח, אוקיי, אז אני מניח, אמת אפשר לחקור קצת עוד, כאן עוד קצת את המערה, כי אני רואה שיש לה קצת המשך, אבל בגדול... אנחנו נחקור, שלא נראה לי היום, נראה לי שכולם... כן, כן. לא, אני רק אומר, הצעד הבא יהיה, אפשר להמשיך לחקור את המערה הזאת, ואז לרדת למעלה. ואז לרדת, כן. אוקיי. אחרי שנגלה מה החפצים האלה. כן, אז בינתיים יש לך שבוע לחשוב על שאלות. בשביל הדרמטיות והכיף שלי, השריון זה מאוד קל. אתם רואים את האווירודינמיות שלו. זה מרינר סקייל מייל. Can you write it down, please? נה. כזה. אני יכול לעשות ככה? איזה טייפ הוא? כן, זה יעבוד. כזה. קלמל אמרת? קלמל. קלמל. כשאתה מטיל אידנטיפיי על המוט, אז... מה שאתה מקבל ממנו זה המון המון ארומה של ים ודייג ודגים ומילה אחת איך תגלוג. טוב, השריון נגיד זה אחלה דוגמה לחפץ אפשר למכור. וכשאתה פותח את התיבה, התיבה עצמה לא מיוחדת, אבל כשאתה פותח אותה יש בפנים נר.
האם זה דומה לנר של אברוס? ממש לא, הוא חלחל ירקק. הבנתי, אתה רוצה שכבר נגיד שהם נתנו עליו אידנטיפיי ותגיד לנו מהו? הסטייל. זה נר ימי. נר ימי? האמת שחר זה שריון כבד, זה יכול להיות נחמד בשבילך אם נהיה באזור של הרבה מים. זה לא דורש אטונמנט. זה 14 פלוס דקס, זה לא כזה... אבל זה לא דורש אטונמנט. כן, אבל זה 14 פלוס דקס. זה די חסר תועלת. זה נפלא אם אנחנו רוצים שתסחה מהר. אני לא מכיר הרבה אופציות שאנחנו צריכים שאני אסחה. אין הרבה סיבות. זהו, מה שלא כתוב פה... כי זה סוג של implied, זה שמי שלובש את השריון הזה אין לו הגבלות קרב מתחת למים חוץ מטווח, כי זה תמיד יש. אני רק אומר לכם, זה 14 פלוס דקס והדקס שלי זה מינוס 1. כן, אז זה 13 פחות טוב 18. רגע, זה מידיום סקייל, רגע, סקייל, זה סקייל, לא ספלינט. סקייל. לא, אבל שיר אתה יכול להשתמש בזה למידה וצריך לשחות. כי זה לא דורש אטונמנט. לא. כן, אבל כמה פעמים כבר יוצא לנו? אפשר להשתמש בזה, אבל זה באמת יהיה סתם לעשות הורדינג. רגע, בוא נבדוק. לא סתם עושים הורדינג, אנחנו פעם לא יודעים מתי נצטרך את החפץ הזה. טוב, הייתי שם את זה באינבנטורי של שיר, אבל היא תהיה אינקמברד, אז נשים את זה בפורטבל הול. To the hall! כן, למען האמת, אם שיר רוצה לשים את זה, היא מקריבה את ה-critical negation ושני AC תמורת מירוץ שחייה ויכולת לפעול חופשי מתחת למים. כן, שזה נשמע כמו לא דיל הכי טוב. To each his own. מה אתם עוד רוצים לעשות, או לאן אתם רוצים שאני אעביר אותם? האמת אפשר, אני הייתי רוצה להמשיך לחקור את המערה הזאת קצת לפני שאנחנו יורדים למטה, לראות סתם מה עוד יש כאן. טוב, את ה... רגע, מה זה שני החפצים האחרים? אחד נמצא שם בצ'אט, זה ה... לא, אחד זה נר ימי, שזה כל מה שהוא אמר לנו עליו. מה זה נר ימי? נר ימי. פשוט נר שעובד מתחת למים, אוקיי, הבנתי. פשוט נר שמדליקים וזה מאיר מתחת למים. מה, זה קונסיומבל או לא קונסיומבל? זה קונסיומבל. אבל קונסיומבל כמו נר, זאת אומרת, מפיק אור של נר לאיזה שער. אוקיי. אוקיי, נר תת ימי, והשלישי? השלישי זה סוג של מוד טלסקופי שכשהאברוס מטיל על זה אידנטיפיי הוא מקבל המון אווירה של ים ודגים ומילה אחת שכתובה בצ'אט. אוקיי, בואי ננסה להפעיל את המוד עם המילה הזו, קדימה אברוס. אני יודע מה המילה, אז איצ'יל גיבין. צ'ילנג. אני אגיד לך מה המילה הזאת. איצ'זיגלוג. אז אברוס גם מקבל את זה פונטית, אז הוא יכול לכתוב את זה וכזה איצ'טיגגג שמחקרגנט, ואז כזה רגנר איכטיגלוג, ואז כזה המוט נפתח לאיזה מטר וחצי בשבריר שנייה, תוך כדי שאתה רואה חוט נפתח מפחות או מאיפה שאתה מחזיק לקצה שלו ויורד לצד השני, מתווסף שם וו, וגם הוא נפתח קצת אחורה ויוצא שם סליל. סליל. אוקיי, אפשר לדוג. יש חכה, אוקיי? אוקיי, יש לנו חכה. זה very important. אם אתם ממש רוצים, אני אחפש פישינג מיני גיים. איך תגלוג? ואז כזה, שינק, ויש לך מוט שבערך מתאים לך בתוך היד. אני מניח שאפשר להשתמש בזה כדי לתקוף אנשים, אני אומר ואני מצביע עם מוט על אברוס. זה נפתח מאוד מהר וזה יכול להיות מכה רצינית. עדיף לדוג, אתה בטח רוצה עוד תחביב רגנר, לא? לא. לדוג... רגנר, אתה לא יודע שדייג אוהב דגים? גם, שמעתי גמדים אוהבים לדוג. כן, ואני שמעתי שגמדים אוהבים לצלול.
לתוך המים במשך הרבה מאוד זמן ולא לעלות. יש ווטר אלז, אז למה לא ווטר דוורס? רגלר, למה אתה מאיים על גמדים עכשיו? גמדים לא הבנתי. אני לא מאיים על שום גמדים. אמרת שגמדים אוהבים. לא, אני אמרתי שאלפים, שיר, את לא יודעת להקשיב. אז השמיעה שלכם כנראה לא מספיק מחודדת, למרות שהאוזניים שלך מחודדות. מה אני יכול להגיד לך? אולי זה כל המים. יכול להיות שהמים קצת השפיעו עליכם, אולי כל הדגים האלה. ואברוס מכניס את האצבע לאוזן. לא, לא עושים את זה. בוא, תביא את האוזן שלך. ושימו איתי על פרזנטיישן לנקות את האוזן. טוב, בכל מקרה, יש לנו עוד קומה שלמה לבדוק, אז אלא אם כן בא לכם להמשיך לשחק בדברים, אני אומר, ואני זרוק את הרחקה לעבר אברוס. Thank you. ניסן, אני כתבתי אותה בבור, זרוק אותה לבור. תכתוב אותה בבור. אוקיי, אז נעשה כמו כבר היינו, 19. הרחקה ומייל סקייל, סקייל מייל, אבל היי, נו. מייל סקייל, רק מייל. Just mail the scale. אתם רוצים לעבור ישירות 21 או יש לך משהו לעשות ב-20? ל-21! אז אני מבקש ששיר תבזבז עוד דיימנשן דור. אוקיי. אני פשוט אעתיק אתכם לכאן. 10-4-6, תודה. בכיף. ואנחנו נחזור לפה ו... סוף סוף יש לי תיאור של הדבר הזה. המנהרה מתפצלת לכל מיני מקומות. יש מסלול רכבת, מסלול של מיינטראק, של מיינקארט, דרומה וצפונה. שניהם... לא, הזה שצפונה הוא עולה, הזה שדרומה הוא יורד, ויש עגלה אחת ריקה ב... מסילה הצפונית. והקירות והרצפה, אלא אם כן אתם רואים אותו במרכז איפה שנראה שדרכו הרבה, פשוט מכוסים בדם יבש, וכשאתם ככה מסתכלים מסביב כזה, אז אני קולט כזה, באמת, מי הכי סקווים יש פה? אני חושב שאולי אברוס. אז כזה, הוא מסתכל איתך מסביב, ואז אתה רואה את אחד הקירות מכזה, משפריסות אדם. נראה לכם שאפשר לאכול את הקירות ושיר מתקרבת עם דאגר לראות אם אפשר לנסר חתיכה ממנו? מה אני מנסה לעשות? להוציא חתיכה מהקיר עם סכין. להוציא חתיכה מהקיר? כן, לראות אם זה קיר בשר או קיר אבן. לא, זה קיר אבן. זה כזה קרינק, זה כזה, סליחה אולי לגרד כמה חצץ או אבק, אבל זהו. למה הוא משפריץ דם אם הוא לא עשוי בשר? וגם מדי פעם אתם רואים כזה פלופ, פלופ מה תקרא של האפלה. אז אי אפשר להאכיל את האח בראש שלי בקיר? לא. אני חושב שעדיף שלא תאכיל את האח בראש שלך. טוב, אבל איפה אנחנו רוצים? למסילה שלמעלה, למסילה שלמטה או לבין המסילות? אני תמיד אומר למעלה. נצמדים לימין, תמיד, אנחנו נצמדים תמיד לימין. אבל זה לשמאל המסילה הזאת, ימין זה המסילה שנמצאת בדרום. אני חושב שהוא מתכוון לשם. אתה לא מסתכל על המצפן של רגנר? לא, אני סומך על רגנר שיסתכל על המצפן של רגנר. כן, זה... ברור שאני מסתכל על המצפן. לבד באמת, היו צריכים לתת את המצפן הרבה יותר מוקדם, כי אז זה הסבר מצוין למה אתם יורדים בכנראה מערה מפותלת, ואז פשוט יוצאים בקומה חדשה ואתם יודעים איפה זה צפון. שוב, אני מסתכל על המצפן. אתה רואה, דרום זה ימין. נכון, רגנר? נכון, ערן? כן, כן, זה המפה מסודרת, נכון. אוקיי, אז כן, הצפון זה שם, אז אני אומר בואו נלך לכאן. אז הולכים צפון או לא ימינה, בסדר. כן. בואו נראה, אפשר להשאיר אותה לעגלה ולהפעיל אותה. זהו, אתם רוצים לקחת העגלה איתכם או שאתם רוצים להשאיר אותה פה? כן, אפשר לקחת נסיעה בעגלה. זהו, שזה כרגע לדחוף אותה כלפי מעלה. וזה בעלייה. כן.
אברוס, אתה יכול את כמה סרוויץ אתה יכול לזמן לזה לנו את העגלה? אז כמה סרוויץים שהוא לא לזמן, לא יכולים לדחוף את כולנו, אלא אם כן אנחנו נהיה בפורטבול הול ורק הוא יהיה שם, או שהפמיליאר שלו יהיה שם וישים את הפמיליאר. רגנר, למדת פאנטום הורס? רגנר, אברוס, לא רגנר. לא. לא, אז אי אפשר לקחת את העגלה. אפשר לקחת את... רגע, יכולה לעזור לנו לברוח, אם פשוט נראה משהו צריך לברוח, נקפוץ עליה ותדרדר. כן. כן, אבל אנחנו צריך לעלות אותה למעלה, כי... עשיר, אני לא חושב שאנחנו נצטרך לברוח. בואו פשוט נאמין ביכולות שלנו ובצדקת דרכנו ובעזרת האלים שאיתנו וביחד איתם ננצח. טוב, בסדר, בואו נלך ברגל. האמת ש... רגע? לא, לא הכנתי פנטום סטיד. אולי... אבל... לא, אני יכול ללמוד פנטום, כן. אבל יש לי את הכסף, אני קוראת אני יכול לשבת ללמוד אותו. פנטום סטיד זה לא ריטואל? כן, אבל אני צריך ללמוד אותו. לא הבנתי, אתה... הוא לא בספר שלך? לא. אז איך אתה יודע? From room 14... floor 14, room 4B, 4DB. לא הבנתי, יש לך מגילה של זה או ספר? יש לי ספר שאני יכול ללמוד ממנו. אז אתה חייב רק, אתה לא יכול מהספר הזה להטיל את הראשון, אתה חייב מהספר שלך? כן. למה? לכוסם יכולים להיות כמה ספרים, תקנתי אם אני טועה. נכון, אבל זה לא ספר שלי, זה ספר של מישהו אחר, אני יכול ללמוד מהספר הזה כדי להטיל את הקסם שלי. אתה לא יכול להטיל ריטואל מספר של מישהו אחר, אתה חייב קודם להעתיק אותו אליך, הבנתי. אוקיי. זהו, מבחינתך, מבחינתך זה... אני מתפלל לאל שלי בבוקר, הוא נותן לי קצת מהכוח שלו, אני פשוט מבקש את זה כשאני צריך את הלחש. לוויזרד זה אחרת, זה עובד קצת יותר מסובך. כן, כן. לוויזרד רק אם הוא העתיק את זה בפונט שלו ספציפי ובכתב יד שלו, אז הוא יכול... תחשוב על זה, שכל כל, אשף, כשהוא מעתיק אליו את, את הלחש, הוא מקליד the windings. אבל לכל אשף יש windings אחר. ווינדינגס? כן, תחפש את הפונט ווינדינגס. הבנתי. אוקיי, לכל השאף יש את הפונט שלו. יש את הווינדינגס הספציפי שלו. סבבה. בדיוק. Fair enough. אז כן, אני חושב שאנחנו נסיים בזה שרואים אתכם ככה הולכים במעלה המסילה, רק שיר אולי מעבירה כזה יד על העגלה שחבל שאתם לא לוקחים, ואז אתם נעלמים בתוך החשיכה, ואנחנו, למרות שהמצלמה נשארת מאחורה, המיקרופון כאילו הולך איתכם, ואז אנחנו שומעים כזה בלופ, ואז כזה, איו, it's in my hair! וזהו. סורי. מה? אני רוצה לתת גירה קטנה לעגלה. Is it a mimic? It will be a great mimic. If it's a mimic, it's... הוא לא מגיב לדקירה. It's a smart mimic. מה? תשום על זה, אתה דוחף את זה כל הדרך, ואז שאתה בא לרדת למטה עם העגלה, אתה הופץ על העגלה... לא, ההפך, בדיוק. ואז היא נפשפת אותך. לא, בדיוק, הפה שלה זה העגלה, אתה נכנס ואז... בדיוק, אתה כאילו דוחף אותה למעלה, היא לא עושה כלום. ואז שאתה בא להיכנס כדי לרדת למטה, זה פשוט בום, נסגר עליך. ומדרדר למטה בחדר לקורבן הבא. כן. אוקיי, אני ארשום לעצמי לאיזשהו משחק אחר. מימיק מיינקארט, אין בעיה. נייס. ופתאום. אני באמת למדת, אני צריך באמת לחשוב על זה, אני קצת חושב על ההרפתקה המבוססת מימיקס, וזה כזה, מה אני יכול לעשות כמימיק שיהיה מגניב? כבר ראינו את המימיק דור. אתה ראית את המים הזה, לא? של המימיקים, לא? איזה? שיש איזה הרפתקן שבא לפתוח תיבה, ואז איזו מישהי שהיא קשורה לקיר אומרת לו, הרפתקן, אמיץ, אל תפתח את התיבה הזאת, זה מימיק, תשחרר אותי ובוא נברח מכאן. אז הוא בא לשחרר אותה, ואז היא מימיק בעצמה והיא אוכלת אותו. זהו, שאני לא אוהב את זה כי מימיק מחכים חפצים. יש אוזים אחרים ספציפיים שזה היכולת שלהם. אבל... זה יכול להיות מין דבר כזה, זה יכול להיות מין דבר כזה של ההרפתקנים באים לחפש מימיק, אבל זה סוג של, נו, ה-Iocane paradox, וכזה, מה מהם מהמימיק? They were all mimics.
זהו, אז בדיוק רציתי להגיד, בדארק סול 3 יש קטע כזה שאתה רואה שתי קופסאות, אתה כזה, which one is the mimic? אתה נותן לאחד מכה, זה מימיק, אתה נותן לשני מכה, it's also a mimic. אבל בדארק סול זה שאתה יכולת לזהות מימיק לפי השרשרת שלו, לא? אין לי מושג. אבל ראיתי סרטון של זה וזה נורא הצחיק אותי. זה היה כזה, כזה, fuck you, they are both. יש גם את התמונה הזאת, אני חושב, מהספר של טאשה, שבו רואים כאלו שתי נשים על דק של איזשהו בית חווה, שותות תה, וכל דבר שם. הכוסות, השולחן, הדנים, הדניות, הכל שם מימיקס. אני מאוד אוהב את איך קוראים זה? את הפונדק שאתה מגיע אליו, אתה אוכל, נשפך לך טיפה מהצלחת על השולחן, אתה רואה לשון קצת מהשולחן מנקה, ואז אתה ממשיך לאכול. אני ממש רוצה להשתמש מתישהו במימיק קולוני. אתה יודע, עוד מימיק יכול להיות פח, פשוט. כן, תקשיב, זה העניין בשולחן בבר, הוא מנקה את עצמו. רגע, הבנתם מה הגלימה הזאת, נכון? שדסני לקחה? כן, זה מימיק. ואף אחד אחר לא רצה? זה מימיק. אף אחד אחר לא רצה? הוא דורש אטונמנט, זו הבעיה. כי הוא עושה כל מיני דברים מגניבים. איזה דברים מגניבים שווים את האטונמנט הזה? אוקיי, בוא נראה, המימיק קלוק. אירן, אני צריך את הקונסטיטושן שלי, אז יש לי שרשרת. השארד עוזר לנו לנצח אויבים, אז צריך אותו. את החרב אני לא יכול להחליף. היא נותנת בונוס אחד ל-AC. זאת אומרת, היא כבר טובה כמו קלוק ופרוטקשן. אוקיי, אבל קלוק ופרוטקשן נותן גם פלוס אחד להצלות. היא נותן לך רזיסטנס לאסיד דמג' ויש לה שלושה צ'ארג'ז שכשאתה מפעיל אותן עם צ'ארג' אחד אז היא עוטפת אותך and one willing creature ומסווה אתכם לטיריין פיצ'ר. זה אחלה לסטייל, כן. כן, אבל I think it's cute. עדיף קלוק אוף פרוטקשן. אני ראיתי זה בזה הומבו של מישהו אחר, ו-I think it's cute. זה חמוד, אבל... אם לא היינו לך חפצי קסם שמתאימים לרמה שלנו, היינו בכיף לוקחים את זה, אבל... כן, אבל גם קלוק אוף פרוטקשן זה יותר טוב. פלוס אחד להצלות זה יותר טוב מסיטואציות, מדברים שעוזרים לך בסיטואציות מסוימות. אם הייתי משחק את הרוג, או הדקס פלדין, או הפייטר ארצ'ר, הייתי לוקח את זה על קלוק אוף פרוטקשן, לגמרי. למרות שאין לנו לא את זה ולא את זה ולא את זה בפארטי. נכון. בסדר. טוב. טוב. אבל לא, זה חמוד. אז זהו. נראה מה עולה בזכות פעם הבאה. ואם אתה מחליט על שאלות, אני מניח שאת דרייבן קווינג, אז תשלח לי. שאלות. נראה מה עולה בגרעולם של האבירים החופשיים. מה? אני גם מעדכן את סאברוס על זה. אתה עושה לו סנדינג או שיש לך בדרך אחרת? סנדינג. אני הייתי עושה סנדינג, אני אוריד קסם רמה 3. מה אתה אומר לו? אני אגיד לך, אני גם אכתוב לי ואני אגיד לך בדיוק, אבל הרעיון הוא באופן כללי גם זה שאני מדווח לו ש... All's well. שנייה. תגיד, אם אתה מת, קלון לא מת? לא מת. לא, הוא לא מת. סאברוס לא מת. סימולקרום נשאר, אני חושב שאפילו אי אפשר לעשות לו דיספל, ברגע שאתה מזמן אותו הוא קיים. אתה יכול פשוט להרוס אותו. כן. לא, אז אם אתה מת הוא פשוט חי בעצמו כזה? הוא כזה מת. כן, אבל זה משהו ש... בואו רגע נראה, סימולקרום. הוא כזה... It has all your statistics, אז הוא... הוא עותק שלך, אבל בלי רצון חופשי. כן, אבל ברגע שאתה מת, מה הוא עושה כשאין לו רצון חופשי? ממלא את הדבר האחרון שאמרו לו לעשות. אז הוא סוג של זומבי חי כזה. זהו, שהוא יותר מתוחכם מזומבי, אבל הוא משרת, כן? זה התפקיד שלו. אבל הוא יותר כמו גוסט, שהוא לא גוסט בעצם, הוא כזה תקוע במשימה האחרונה שלו. אני רק רוצה להגיד... שזה ממש מתסכל אותי
בדיאבלו 3 שחקתי נקרומנסר, יש לחש שנקרא, יש לחש ורטי שנקרא סימולקרום, אבל הוא פעיל איזה 15 שניות, עושה כמה דברים, ואז יש לו קול דאון של 2 דקות. זה כאילו, למה שמישהו עושה את זה? אני מניח כי זה יותר חזק מהיכולת האחרות, כי זה משכפל אותך, זה כאילו יותר טוב, אבל פחות זמן, אתה יודע, כי רצו לאזן את כל היכולות. זה נשמע לי מוגזם. טוב, זה אולי היום. כן. לילה טוב, ואבטיח שמח. אבטיח שמח. רק, זה, וזהו, סגור. תודה רבה. ביי ביי. לילה טוב, ביי ביי. לילה טוב.